הבגרות שלהם הייתה בתקופת מלחמת העצמאות, הם כבר היו אז בני 80-90, ואפשר היה עם מצלמה ועם מכשיר הקלטה לראיין אותם. לא, לא, אגב, זה מאוד הפתיע אותי כשהתברר לי שמניה וישראל שוחט חיו עד שנות ה-60. כן, ראית את הסרט? כן. גם אני. כן, רואים אותם בתל אביב עם כל החבורה שלהם, כל החבר'ה מהשומר, נפגשים, והרגישו אאוטסיידרים. כן. אני גם לא ידעתי את זה. מאוד, כן. כן, איזה סיפור. סיפור, סיפור. כן. אני עשיתי סרט על מישהי שכתבה עליה ספר, על רות בקי. אז נחשפתי לכל הסיפור של מניה שוחט חזק מאוד. יא. טוב. אז אנחנו היינו... רגע, אז אני אגיד, היום יום שישי, 18 לחודש יולי 2014, אנחנו תולדות ישראל, מראיינים את מר גבריאל ברשי, ראיון מספר 2, צלם אורן תירוש, אני פלג לוי. אנחנו, עד כמה שאני יודע, את הנקודת החב, מה אתה זוכר, איפה אנחנו בדיוק? אנחנו בסביבות שחרור צפת. כן, יש, אתה, סיימנו את הפגישה האחרונה שהראית לנו את הרסיס. את הרסיס. כן, שהוציאו לי... ששמרת בדרך מיוחדת בתוך גופך, כן. מהמלחמה. כן. אבל אנחנו דיברנו על, על הנפילה של, של אוכברג. על הנפילה? כן. של... כן. לא, שמואל זה אח שלו. מה שמו הפרטי היה של אוכברג? איציק. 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 אוכמן. אוכמן? אוכמן, לא? איציק אוכמן. אוקיי, יכול להיות. לא אוכברג, אוכמן. אוכמן? למיטב, זה מצלצל לי, איציק אוכמן מסתדר לי יותר טוב מאיציק אוכמן. בסדר, בסדר. כן. היה המ"פ שלי. כן. כן. אז זה, הסיפור הזה, זה בעצם, כדי שנבין, לא לכולם יש את המפה בראש, גם לא לי. אנחנו לפני שחרור צפת בעצם. הנפילה היא לפני השחרור. מדוע? לא. בלחימה הסופית. דיברנו על זה שהגדוד השלישי הגיע לצפת, כן. אחרי שהוא, קודם, בשלב ראשון הוא התרכז בכנען, כן. כשמחלקה אחת בפיקודו של אלעד פלד הייתה כבר בתוך העיר, כן. והוא היה מפקד העיר. כן. אחר כך כל הגדוד עבר לצפת, וניסינו פעם ראשונה לתקוף את מה שקראנו לו המצודה. המצודה הייתה, היא ההר, הצ'ופיצ'יק של צפת, שהוחזק על ידי הערבים. רגע, איפה הפציעה? אנחנו הגענו לפציעה. איפה הפציעה בעצם? הפציעה במשטרה העירונית. שזה, כל זה קורה אחרי המצודה? לא, לא. התקפה הראשונה הייתה רק על המצודה, okay. התקפה שנכשלה. כעבור כמה ימים, כל הגדוד תקף. פעם ראשונה הלכה פלוגה אחת. Okay. כעבור כמה ימים, כל הגדוד תקף בשלושה יעדים במקביל, שהיו בעצם הקו הקדמי של, של הערבים בצפת. אז זה היה המשטרה העירונית, ממזרח לה המצודה, וממזרח לה בית הספר הטכני, אני כבר לא זוכר מה היה שמו, ושלושת הילדים האלה הותקפו במקביל. ובעקבות ההתקפה הזאת, הערבים ברחו מהעיר, משום שההתקפה לוותה גם בפצצות של דוידקה, של 40 קילו, ואחת מהם התפוצצה באוויר והתחיל לרדת גשם, ועוד כל מיני סיפורים. ואז הערבים חשוב, זהו, ספור סיפר. כן, ואז אמרו שזה פצצת אטום. כן. זה היה הסיפור. וכמובן שהיעדים נכבשו. ולכן... זה היה בלילה, כמובן, כדרכנו בקודש, לתקוף תמיד בלילה. ולקראת בוקר, העיר הייתה ריקה. דווקא למשטרה העירונית, למעלה, נשארה קבוצה של לוחמים ערבים. אומרים שביניהם היה שישקלי, שאחר כך היה נשיא סוריה. כן.
וכוח שלנו בפיקודו של אלעד ניסה לסלק אותם שם באמצעות לאביור, אבל הלאביור הזה התיז לאחור והתיז על כוחותינו. אם אני לא טועה, אפילו אלעד נכווה. הוא נכווה קשה, כן. לא קשה, אבל נכווה. אני בעצמי הייתי בבית חולים באותו זמן, זה הכל דברים. אז בואו נספר את דרך הסיפור האישי שלך. כן. אני רוצה, הנושא הזה של פצועים במלחמת העצמאות, אנחנו יודעים שהיו 6,000 הרוגים, אבל היו גם אלפי אלפי פצועים. כן. איך כל העניין הזה קורה? כמה אנשים אתה רואה מסביבך? מה, מי מטפל? מהי תמונת המצב? תן לנו תמונה של בית חולים במלחמת העצמאות. אני יכול לתת לך בעצם שתי תמונות אם אנחנו מדברים. קודם כל, עם כל כוח היו לו את החובשים שלו, חובשים או חובשות, שתוך כדי לחימה היו מטפלים בנפגעים. ידוע לנו על יזהר, ביזהר הרמוני, שחווה שנהרג בהתקפה נביושה. בי טיפלה חובשת שאחר כך הייתה המורה של הבן שלי בריאלי בחיפה. ואז היה המערך הקבוע, כי בצפת פינו אותנו ישר לבית החולים. איזה בית חולים? לא, אני לא זוכר. בית חולים הדסה, לא היה אחר. בית צפת. בית צפת עצמה, כן. בית חולים ש 20 שנה קודם דודי ניהל אותו. והיה מערך השדה. היה בית חולים שדה באיילת השחר. שהיה פרוס עם כל המרכיבים שלו, עם רופאים כמובן, ואחיות, ואמצעים טיפוליים, והם טיפלו בפצועים. פרט למקרה של נבי יושע, ששם הייתה נסיגה מאוד לא מסודרת, ונשארו בשטח נפגעים, קשה מאוד לדעת כמה מהם נהרגו וכמה מהם היו פצועים שלא יכלו להמשיך ללכת ונשארו שם. אז פרט למקרה הזה אנחנו תמיד פינינו את הנפגעים שלנו. לא השארנו בשטח. למשל אחר כך במבצע דני. אז רגע, אז בוא נגיע למבצע דני. אז כדי להגיע למבצעים בהמשך, אז בוא נספר על תהליך ההחלמה. כמה זמן הוא נמשך ומתי אתה חוזר? אני כעבור שבוע מהפציעה כבר יצאתי מבית החולים. זאת אומרת, עזבתי את בית החולים בלי לשאול. שבוע אתה בעצם עם רסיס בתוך הגוף. אני עם רסיסים, לא רק האחד הזה, היו לי רסיסים נוספים, וזה פצע פתוח, עוד לא, כן. עוד לא נרפא. אז אתה חוזר אליה, אתה חוזר ליחידה או חוזר הביתה לנוח? איפה היה בית? שום בית. אני זוכר, וזה מעניין לדעת, כמה זמן אחרי השחרור צפת הייתה לחימה במלכיה. כן. אבל אני זוכר שכשיצאתי מבית החולים, ישבתי במשוריין של מפקדת הגדוד. והקשבתי לקרב במלכיה, של הגדוד הראשון. אנחנו היינו הגדוד השלישי. הגדוד הראשון לחם במלכיה, והקשבתי בקשר לכל מה שהולך שם, כי באותה תקופה אפילו החטיבה הייתה כולה על ערוץ אחד. זה אחר כך היה במבצע דני, שנדבר עוד עליו. על כל פנים, אני שמעתי שיחה בין חקה לגנדי. אני רק לא זוכר מי היה איפה. בשטח היה גנדי ובמפקדה היה חקה או הפוך. אבל נדמה לי ש... חקה יותר בכיר ממנו, לא? אני... ייתכן. ייתכן. אני חושב שבשטח היה גנדי. על כל פנים,
התקרב בלחימה על מלכיה, התקרב טור לבנוני. ושלחו פייפרים להפציץ אותו. אבל הם לא זיהו את הטור הזה. ובשיחה הזה בין גנדי לחקה, איך מכוונים את הפייפרים על הטור הלבנוני הזה, שהם לא מזהים אותו. אז חקה אומר לגנדי, תשמע, תעלה על מקום גבוה, הפייפר יטוס נמוך, תפוס אותו למטה, תפס עליו ותראה להם את הטור הזה. אז גנדי אומר לו, אני כבר ניסיתי פעם לעשות את זה, זה לא הולך. זה אני זוכר את השיחה הזאת, שאפשר גם תוך כדי קרב קצת לעסוק בהומור. הייתי בתוך המשוריין של מפקדת הגדוד, שנסע על הציר מצפת צפונה. וזהו, והקשבתי לקשר, למערכת הקשר. מלכיה, אבל אז כבר הרגיש ככישלון, כטרגדיה? לא. זה היה במהלך הקרב. אבל לא היה כישלון ולא היה טרגדיה, מלכיה נכבשה. כן, אבל היה כמה, 20 וכמה הרוגים היו, עם נעדרים. אז אולי זה לא הקרב הזה, זה הקרבות הקודמים, הניסיונות על מלכיה. יכול להיות, אני לא יודע. יש נעדרים עד היום מהקרב ממלכיה. ברצינות. בטח. וזה מהפלמח? כן. לא, אולי זה ההגנה, זה חיש מחיפה. אני לא שולט ב-100% בפרטים, אבל אני בטוח יודע לפחות בן אדם אחד שהוא נעדר ממלכיה. אפשר לפתוח את הכתובים ולקרוא. כן, בסדר, אנחנו נוספים חומר. כן. אז רגע, אז בוא נחזור לעניין הזה. ואחר כך אני כמובן חזרתי לפקד על המחלקה שלי. אז כמה זמן בעצם ההחלמה? שבוע? משהו כזה, כן. ואתה כן. חוזר לפקד על המחלקה שלך. כן. ומה הקרב הראשון שיש לך ומה קורה אז? הקרב הראשון שיש לנו, דרך אגב, באיזשהו שלב היה הסיפור של פינוי הנשים והילדים מרמות נפתלי. אז בואו נספר על זה. בואו נספר את הפינוי. אתה משתתף בו. אני בהחלט משתתף בו. אז ספר כמה שיותר פרטים על זה. וגם אם אתה יודע לגבי האגדה עם המטוס, עם וינגייט, עם אשתו של וינגייט. זה נדמה לי קדם. זה קדם? נדמה לי שזה קדם לאותו אירוע. בכל מקרה, קדש נפתלי הייתה מקוטרת. זאת אומרת, הדרכים אליה היו בשליטה ערבית. ותקפו את קדש נפתלי ו... היא הייתה די לחוצה, והוחלט לפנות לפחות את הבלתי לוחמים, את הנשים והילדים. אנחנו עלינו לשם, כמובן בלילה, אני חושב שפלוגה. לקחנו איתנו תחמושת ומים, אני לא זוכר שלקחנו אוכל, אבל תחמושת ומים, לכוח הנצור, עלינו לשם מג'חולה, מלמטה, מעמק החולה, למעלה ישר דרך ההר, ומה שאני זוכר שבירח הפחים של המים נצנצו ככה שחשבתי לעצמי שאם יש איפשהו ערבים, הם יודעים בדיוק לאיזה כיוון לראות. אבל לא זיהו אותנו, לא, אולי גם לא היו שם באותו צד מזרחי של המורדות של ההר. עלינו, כל היום נשארנו בקדש, ובלילה למחרת ירדנו, כשכל אחד מאיתנו נושא איזה ילד, ואנשים לצידנו. אז הפינוי הוא רגלי על הידיים? הפינוי רגלי בידיים, וזה דרך לא כל כך קלה, מסולעת,
שלרדת היה לא פחות קשה כמו לטפס בעלייה. כמה אנשים פיניתם בערך? אין לי מושג. אוקיי. אין לי מושג כמה פינינו. אני רק יודע שהייתה בעיה שילדים בחו, והיה צריך להשתיק אותם ולדחוף להם סוכריה לפה ודברים מהסוג הזה, ולדבר איתם. וככה ירדנו. ושם למטה הם כבר חיכה להם רכב שפינה אותם. אז כשאתם שם, אז זאת אומרת, הגברים, ההורים, האבות... האבות והגברים נשארו להגן ולהגן על היישוב, כן. ונשים וילדים פונו. עכשיו, הסיטואציה... הורדנו הזו, אותם. כן, של פינוי הנשים והילדים, כשאתם משאירים את הגברים, זה בתחושה שיכול להיות ש... זה מוצא אחרון, אבל שהגברים האלה הולכים להיהרג? לא, לא, מה? לא, היה ברור שהם יצליחו להגן. ברור, כן. תראה, אנחנו ידענו מעט מאוד, או לפחות אני ידעתי מעט מאוד, על יישובים שפונו לחלוטין, כמו כמה יישובים לאורך גבול עזה. אצלנו שום דבר לא פונה, שום יישוב. לא מנרה ולא מסגבם ולא... אז לא, היה ברור שמגינים ועודפים את ההתקפות. אחר כך הלכנו פעם שלישית... לאן אתם לוקחים אותם? עד לאן? למטה לכביש, לג'חולה. שם אוספים אותם. שם אוספים אותם ברכב, מפנים אותם. לא יודע לאן. הלכנו פעם שלישית לכבוש את נביושה. בהזדמנות הזאת אני השתתפתי. אני לא זוכר את גודל הכוח. אני... היה שם הממפי, ועל כל פנים, אני יודע שהמחלקה שלי הייתה שם. אנחנו היינו צריכים בעקבות הפורצים, להיכנס, בעקבות הפריצה בגדרות, להיכנס לתוך הבניין ולטהר אותו. לא הצלחנו לפרוץ. המערכת של הגדרות טייל, אנחנו תקפנו את הבניין מדרום. ומערכת של גדרות טייל והמכשולים הייתה שם כל כך כבדה שלא הצלחנו לפרוץ. ואז נסוגונו לרכס ממול למשטרת נביושה, רכס שהיה בו מערכת של תעלות קשר ובונקרים של הצבא הבריטי, שבנה אותם כהכנה למלחמה בסוריה במלחמת העולם. או יותר נכון, כהכנה לפלישה מסוריה, במלחמת העולם, אם היא תבוא במקביל להתקפה של רומל מדרום. שם שהיינו כל היום, היה לי שם הסיפור, ישבנו בתוך בונקר כזה, משני הצדדים יושבים עם ככה, אתה יודע, עם הגב לקיר, בקצה אני יושב על ידי הקשר, וממול ישב במקף שלי, ופתאום נפלט לו צרור שפגע פה בקיר ביני ובין הקשר. הקשר נפל, היה בטוח שהוא נהרג. היה צריך להעיר אותו. להגיד לו, תשמע, לא קרה כלום, למזלנו. במהלך כל היום ראינו רכב נוסע למשטרה וחוזר, נוסע וחוזר. חשבנו שמתגברים את הכוח משום שהם יודעים שאנחנו נתקוף, משום שהם יודעים שאנחנו שם. אנחנו במהלך היום היינו בחילופי אש איתם. למחרת בלילה תקפנו שוב, וכשניגשנו לגדרות, כמו בלילה הקודם, קצת ימינה, קצת שמאלה, ראינו שהשער פתוח. נכנסנו, התברר שהם רוקנו את המשטרה ולא תגברו.
ולמעשה נכנסנו ללא קרב לבניין. נשארנו למחרת כל היום בתוך הבניין, כאוגג'י עם התותחים שלו התחיל להפגיז. היה אצלי ממקף, באותו שלב אני הייתי עם המחלקה שלי בבניין, כנראה שיתר הכוח פינה וירד. היה אצלי ממקף שקיבלנו הודעה שנולד לו בן. בכנרת היו תאומות, שרה ודינה, קראו להם הסרדינות. הם התחתנו שתיהן ביחד באותו יום. הממקף הזה היה, אני חושב שזה היה אליעזר בן בסט או משהו כזה, בשם כזה. נודע לנו שנולד לו בן, ואני ביקשתי אישור מהמגד לשלוח אותו, לתת לו לרדת ולנסוע לראות את הבן, להיות עם אשתו, והתשובה הייתה, אין לו מה לרדת, עוד מעט במילא מחליפים אתכם. ואז נכנס פגז דרך החלון, ובדיוק פגע בו. פגע בו ובעוד אחד, והיו לנו באותו שלב שני הרוגים בהחזקה של המבנה, ובאמת בא כוח והחליף אותנו, ואנחנו ירדנו למטה חזרה. אני לא זוכר איפה אנחנו היינו, בפילון או בג'חולה, לא יודע. ירדנו לבסיסנו, חזרנו לבסיסנו. מה אתה מחפש שם? מרעיש? זה המזגן. אחרי זה אני חושב ירדנו לסרפנט, כל החטיבה. ירדה לסרפנט. ואנחנו השתתפנו בשני מאמצים או בשני ניסיונות לכבוש את משטרת לטרון. בסיפור הראשון הידוע, יצאנו ממשמר דוד. זה היה זמן קצר לפני הכרזת ההפוגה. לפני שנכנסה הפוגה לתוקפה. יצאנו, וזה היה ביום, משום שהפוגה נדמה לי נכנסה ב-11 בבוקר, ואנחנו התחלנו את ההתקפה בבוקר להספיק לפני כניסת ההפוגה, ובראש נע אחד משני הטנקים שקיבלנו מחבר'ה ש... ברחו מהצבא הבריטי והצטרפו לכוחותינו. הסיפור הוא שתוך כדי תנועה הטנק הראשון ירה לכיוון המשטרה ונתקע לו הקליע בקנה, הפגז בקנה, והוא ביקש אישור לחזור לאחור כדי לשחרר את הקנה, להוציא את הפגז התקוע, קיבל את האישור הזה, הוא הסתובב, ואחריו הסתובב כל הטור, וחזר. ובזה נגמרה ההתקפה, משום שכבר היה מאוחר מדי לחזור לפני כניסת ההפוגה להתקפה נוספת. לא היה ברור שרק הוא קיבל אישור לפנות לאחור. זה מה שקרה בסיבוב הזה. הסיבוב השני אנחנו כבר ראינו בשער הגיא. הגדוד כבר היה בשער הגיא. לנו כמובן על המדרונות של ההרים. עם שק שינה או עם מה שהיה לנו.
הייתה תוכנית מאוד מאוד מסובכת לכיבוש משטרת לטרון של התקפה חטיבתית של שני גדודים, כשהגדוד הראשון מגיע שוב ממשמר דוד ואנחנו משער הגיא. הגדוד הראשון היה צריך לכבוש מוצב שנקרא רכס התותחים מעל אמואס, ואנחנו היינו צריכים לבוא, לעבור דרכו, לרדת לכבוש את אמואס ומשם את המשטרה. המחלקה שלי הייתה מחלקת החלוץ של הגדוד, ננו בראש הגדוד, המחלקה שלי. הגענו לרכס התותחים, ששם היה צריך להיות חבר'ה של הראל, וכמו שאנחנו עולים לרכס, פותחים עלינו באש. אני מודיע למגד שיורים עלינו ושידאגו שיפסיקו כי אנחנו באים. האש לא נפסקת, ובדיון עם הגדוד, עם החבר'ה של הראל, איפה אתם ואיפה אנחנו, הם אומרים אנחנו איפה שצריך, ואנחנו לא רואים אותם איפה שצריך. אז אמרתי לה, הכנתי את המחלקה להסתערות על הגבעה, כי האש לא הייתה כל כך רצינית. הייתה אש, אבל לא... ואמרתי לה, למפקד הגדוד, תשמע, אני מסתער על הגבעה הזאת, ואחר כך נראה מה קורה. הבעיה הייתה שמפקד הגדוד שלנו, את הטראומה הזאת של להיכנס לבוקר בלי לדעת איפה אתה, הספיק לו כבר בנביושה, והספיק לו כבר בתאופיק, מוישה קלמן, ונתן הוראה לסגת. עוד היה קצת ויכוח, אולי בכל זאת לכבוש את הגבעה, לסגת. היה שם סיפור מעניין. כבר פתחנו באש, והולך על ידי בחור מגיוס חוץ לארץ, מהגחל, שהצטרפו לפנמח, ושואל אותי איפה האויב. אני אומר לו, הנה פה למעלה על הגבעה. ואנחנו מסתערים, אמרתי לו, כנראה עוד מעט. איך שלא יהיה, נסוגונו. חזרנו לשער הגיא. התברר שהחבר'ה של הראל, במקום לעלות לרכס התותחים, תפסו את אמואס, את הכפר שאנחנו היינו צריכים לקחת, היותר קרוב למשטרה. אבל בסופו של דבר השארנו אותם לבד. והגיע מרמאללה התקפת נגד של הליגיון, והם נסוגו חזרה דרך עמק הילון, והרבה מאוד אנשים נפגעו תוך כדי הנסיגה הזאת ביום בעמק הילון מאמואס למשמר דוד. אחר כך הבחור הזה ששאל אותי על ההתקפה הזאת אומר לי, תשמע, אני לא מבין, כשאנחנו בצבא האדום הלכנו לתקוף מוצב, אז קודם היה 4 ימים מטוסים מפציצים, אחר כך היה יום אחד של תותחים, אחר כך אנחנו היינו הולכים. אבל איך זה תוקפים ככה בלי, לא מטוסים, לא תותחים? אמרתי לו, מה שיש לנו זה הסטנים והרובים. עם זה אנחנו תוקפים. ככה שגם ההתקפה הזאת על משטרת לטרון לא צלחה. ונכנסנו למבצע דני. נכון?
רגע, אז אתם משתתפים בעוד קרב בלטרון? לא, אחד היה עם הטנק שהסתובב, והשני היה מה שסיפרתי לכם עכשיו, על ההתקפה החטיבתית המתואמת. זה הזכיר לי את ה... ישנו ספר על מלחמת העולם השנייה, הפשיטה הגדולה מכולם, על התקפה, על המבדוק של הצוללות הגרמניות בסנט נזר. שם גם כן הגיעו כוחות מכל מיני כיוונים בשביל הטעיה והפתעה, ועשו כל מיני תרגילים בשביל להפתיע, ובאמת הם הלכו ל... מסיימים שם את האירוע של... איך אתם מסיימים את האירוע של לטרון? מה זאת... אתה אומר, איפה זה נגמר? לטרון לא נכבשה. אוקיי, אז מבחינתכם, ואתם יורדים אז... עד ששת הימים, מלחמת ששת הימים, לטרון לא נכבשה. אוקיי, ומבחינתכם, אז מתקפלים ו... אנחנו התקפלנו חזרה, כמו שבאנו, לשער הגיא. כן. והחבר'ה של הראל ניסו, חזרו, כמו שהם באו, צפונה, דרך עמק הילון. כן. ודי הרבה נפגעו תוך כדי הנסיגה הזאת, מהתקפת הנגד הירדנית שהגיעה מרמאללה, מכיוון רמאללה, בית חורון. אז איפה מתקיימות ההכנות למבצע דני? וכמה, ומה אתם יודעים על המבצע שהולך להיות? אנחנו... אני חושב שאנחנו יצאנו משער הגיא. ישר משער הגיא, ואז, אוקיי, ומה? כי אנחנו, הגדוד שלנו, תקף את האזור שהיום נמצאת בו מודיעין. אנחנו תקפנו שלושה כפרים. אתה זוכר את השמות שלהם? אחד היה בירמאין, השני היה ברפיליה, והשלישי היה ג'ימזו. זה היה איגוף מדרום מזרח, במין קשת כזאת, בירמאין, ברפיליה, ג'ימזו, ואחר כך נכנסנו בן שמן צפת. לוט. אז רגע, בסדר, בוא נדבר על הכפרים. מה היה מצב הכפרים? מה ידעתם? מה הייתה ההגדרה שלהם? היו עוינים? היו רגועים? היו, בוודאי שהיו עוינים. כן. זאת אומרת, לא ירו משם עלינו. אבל צריך היה לטהר את השטח הזה לפני שנכנסים ללוד. אוקיי, אבל המטרה היא לכבוש, זה שאלה שמעניינת מבחינה היסטורית. מה זה אומר לכבוש כפר? זה להפגין נוכחות או זה לגרום להם לעזוב? זה... ברגע שאתה תוקף כפר, הם עוזבים. הם עוזבים. כן. אני לא יודע באיזה מידה הזאת הייתה מדיניות מכוונת. כן. אבל הם לא לחמו. אז הם פשוט... מי שלחם, כן. מי שלחם זה הליגיון. אוקיי. הליגיון לחם באותו אזור. אז אתם רואים במו עיניכם את החבר'ה עוזבים, את הכפריים עוזבים? כן. כן. ולאיזה כיוון הם הלכו? לכיוון... לכיוון רמאללה. רמאללה. כן. ברגל, במסעות. ברגל, בוודאי שברגל, אני יודע מה, חמורים. יש איזו סיטואציה כזו? זה אחר כך, הפינוי של לוד. בלוד, הרי זה המסע, שיירה הרבה יותר גדולה. כן. אבל רגע, כן. אז בשלושת הכפרים האלה, כשאתם נכנסים לכפר, מה אתם מוצאים בעצם? אנחנו נכנסים ויורים וסורקים את הכפר ועוברים הלאה. והמחלקה שלי... היא זו שלחמה בבירמאין, בברפילה לחם כוח הרבה יותר גדול, ג'ימזו, המחלקה שלי השתלטה על ג'ימזו,
ומשם נכנסנו ללוד, לעיר לוד. גבי, תעזור לי. עכשיו הייתה לנו בעיה, אני לא זוכר באיזה שלב, הגדוד הראשון הלך על שילטה. ואנחנו היינו בברפיליה. עם פנים מזרחה, מורגנים להגנה לכיוון מזרח, מוכנים להתקפת נגד ירדנית. אגב, הברפיליה זה גבעת התיתורה שהיום במודיעין. זה הכפר ברפיליה. ובכפר ביר מעין זה רעות, וג'ימזו זה גימזו. הגדוד הראשון, יחידות של הגדוד הראשון, השתלטו על שילטה וקיבלו התקפת נגד ירדנית רצינית. אנחנו בביר מעין, עם פנים למזרח, פתאום מגיעים משוריינים ירדנים מולנו, יורים, ומה שהיה מפתיע, מה שאותי הפתיע, זה שחיל הרגלים רץ לפניהם. בדרך כלל, חיל רגלים הולך מאחורי המשוריין. מאחורי הטנקים, מאחורי המשוריינים, אלה יורים ואלה בעקבותם, ופה זה היה איזה מין דבר שנראה לי מאוד מוזר. איך זה שרצים לפני, ואנחנו כמובן פתחנו עליהם באש, אבל מהר מאוד התברר לנו שזה חבר'ה שלנו, של הגדוד הראשון, שנסוגים משלטה, ושהירדנים רודפים אחריהם. אז כמובן שהפסקנו לראות עליהם וניסינו לראות על הרכב שדולק אחריהם, והם הגיעו אלינו, הגיעו אלינו לשילטה, לביר מעין. לביר מעין? לא, ביר מעין. לברפיליה. לברפיליה, בדיוק. לברפיליה, הגיעו אלינו מי שהגיע, כי חלק נפגע בדרך. ואז שוב שלחו אותי עם המחלקה שלי להשתלט מחדש על שילטה. הלכנו לשם, הגענו למוצב שהם פינו. הייתי די מופתע להיווכח ש... לא ראיתי שם שום סימנים של ניסיונות להתמגן, אלא רק בטח שכבו מאחורי סלעים שבמילא היו שם. וכעבור, אני חושב שכעבור יום, קיבלתי פקודה לחזור. נכנסנו ללוד, ואנחנו... קודם כל נכנסנו לבן שמן. בן שמן בחדר האוכל הייתה כתובת גדולה על הקיר, חלילה לי לחוס על נפשי בעת צרה, כי לא טוב אנוכי מאחי. וזה לקוח מספר המכבים. אבל זאת הייתה הכתובת הגדולה בבן שמן, מאוד התרשמתי ממנה. וכנראה שאנחנו שחררנו אותם מהמצור שהם היו בו, כי סביבם היו כל הזמן. הנה, זה עוד דוגמה של יישוב במצור מוקף ומקוטר ולא עזב. או לפחות הלוחמים לא עזבו. אנחנו הבטחנו את הצד המזרחי של לוד, את הכניסה ממזרח. אתם הגעתם גם ממזרח? הגענו ממזרח, כן, הגענו ממזרח. הכוח של משה דיין עבר את לוד, המשיך לרמלה וחזר. זה היה כוח ממונה.
אבל זה לא שחרר אותנו מלהיכנס ועוד להתקל בכל מיני התנגדויות. רגע, אז אני, כמה זמן הייתם בבן שמן? כמה זמן זה נמשך חיים? לא זוכר. עכשיו, אתם רגלית... ימים ספורים. אתם מגיעים רגלית ללוד? כן. כן. סליחה על השאלה. כן. לאורך כל הזמן הזה, איך אתם מקבלים מספקה של נשק, חמושת, אוכל? אתם כל הזמן מסתובבים בכל מיני מקומות. היה מי שתפקידו לדחוף את זה. בברפיליה היה לנו בעמק כיתת מרגמות. זאת אומרת, מאחור, מאחורי הגבעה, ברפיליה היה לגבעה, מאחורי הגבעה הייתה כיתת מרגמות. והיה צריך להביא להם תחמושת. אני במקרה אני עובר ואני רואה ג'יפ עמוס תחמושת עומד. וזה תחמושת שהייתה צריכה להגיע למרגמות, אני ידעתי את זה. אני מחפש איפה הנהג, שמו היה מלאכי, אם אני לא טועה, מלאכי. אני שואל אותו, למה אתה לא נוסע? כי הירדנים ירו, כן? למה אתה לא יורד אל המרגמות בשביל עם התחמושת? אמא שלי אמרה, יותר טוב שלושה רגעים פחדן מכל החיים מת. זאת הייתה התשובה שלו. אמרתי לו, סע מהר כי הם צריכים את התחמושת, הם במצב קשה. נסע, הביא להם. עד כמה שאני זוכר, כיתת המרגמות האלה באמת הותקפה על ידי הירדנים ונאלצה להסתלק משם. אולי אפילו השאירו את הכלים, אני רק לא זוכר. ואנחנו בברפיליה תפסנו תרנגולות ובישלנו אותן, כן? אבל זה לא היה במקום ההספקה שקיבלנו בצורה מסודרת ושוטפת. נשק גם מצאתם בכפרים? לא אנחנו, לא אני. אני לא... אנחנו גם לא חיפשנו. לא חיפשנו. אנחנו וידענו שהכפר ריק. עוד היו כמה כאלה שזינבנו בהם כשהם ברחו. מה זה אומר זינבתם? זאת אומרת, ירינו בהם. כשהם מאחרוני הבורחים. וזהו, עכשיו... זהו, לגבי לוד, אתה אומר שמשה דיין כבר נכנס ללוד וחזר, ורק אז אתם נכנסים? אני חושב שכן. אז מה התפקיד שלכם? ותתאר את הכניסה ללוד. מה אתם רואים כשאתם מגיעים ללוד? אנחנו רואים אפילו תותחים גדולים על הכביש בתוך העיר. אנחנו רואים הרבה מאוד דגלים לבנים. הירדנים הסתלקו. אבל בכל זאת עוד הייתה שם התנגדות. עובדה שאחד החברים שלנו, שהכינוי שלו היה אבונה, היה אחר כך, נדמה לי, גם מנהל לרשת אורט וגם מנכ״ל משרד, לא יודע, או החקלאות או משהו, חבר פלמחים, הוא זרקו לכיוון שלו והכוח שהוא היה בו, זרקו רימון, הוא תפס וזרק אותו חזרה והלכה לו היד. נפתחה עלינו אש מתוך המסגד. ואני זוכר שירו פצצת פיאט לתוך המסגד בשביל להפסיק את האש הזאת. הייתה עוד קצת אש, אבל בעיקר כניעה. ואני זוכר אחד שהיה לו מחסן גדול של משקאות קלים. אנחנו עמדנו כולנו בתור והוא נתן בקבוקים לכל אחד לשתות. ואחר כך התחיל הפינוי.
התחלנו לשלוח אותם החוצה. אני לא הרשיתי לחבר'ה שלי לקחת שום שלל, ומי שלקח החרמתי לו את זה. אני אפילו... הייתה שם משפחה שהייתה להם פרה בחצר, הלכתי, חלבתי להם את הפרה ונתתי להם את החלב. בכל מקרה, סרקנו את הקטע שנתנו לנו ואמרנו להם שיועילו בטובם למצוא מקום אחר. ואני זוכר את השיירות האלה שנעו לכיוון רמאללה עם החבילות על הגב או בעגלות שבחלקם אפילו משכו בידיים. וככה רוב העיר התרוקן. גבי, אני רוצה לשאול אותך על זה, כי חשוב לנו, לדור שלי ובוודאי לדורות הבאים, איך אנחנו מסבירים את זה, מסבירים את המלחמה הזו, שהיה צריך לכבוש, וזו הייתה השאלה של אנחנו או הם. איך מסבירים את הסיטואציה? כי עד היום... העניין של כיבוש הולוד ורמלה היה... במסגרת פתיחת הדרך תל אביב ירושלים, כי זה היה הבלוק שחסם את האפשרות האספקה לירושלים והקשר עם ירושלים והרציפות הטריטוריאלית של מדינת ישראל. אתם ידעתם את זה אז שאתם משחררים, פותחים את זה כדי כן, לפתוח כן, אותה? כן, כן. המשימה הייתה לפתוח את לוד ורמלה בשביל להבטיח את הקשר הפנוי לירושלים. אחר כך עמדנו לכבוש את רמאללה. ואני זוכר שבקבוצת פקודות המגד אמר, מי שברמאללה ייקח שלל, הוא יצטרך להוריד את זה לסרפנד על הגב. בשום אופן לא לקחת שום דבר. ולאחר איזה יום יומיים הפקודה הזאת בוטלה לעלות על רמאללה. ואחר כך, אחרי זה הגדוד ירד לנגב. אוקיי, אז רגע, אני רוצה לשאול עוד שאלה רגע על הסיטואציה של לוד, של כיבוש לוד. כן. וזה כיבוש של עיר גם, אז יש שם גם, לא יודע... זה לא היה כיבוש של עיר כמו שעכשיו יהיה לנו בעזה. כן. לא הייתה שם כמעט התנגדות. זה לא היה מלחמה בשטח בנוי. אגב, אנחנו לא כל כך היינו מאומנים ללחימה בשטח בנוי. זה גם מערכת של אמצעים אחרת. מה שרק רובים ומקלעים ותת מקלעים ומה שהיה לנו. איך אתה רואה היום את הדרישה של הפלסטינאים, של הפליטים לחזור גם ללוד וגם לרמלה כישראלי בין 80 פלוס? איך אתה, מה אתה עונה לזה? אני עונה לזה שני דברים. ראשית, אין להם שום הצדקה לדרוש את זה משום שהם אשמים בזה שהם עזבו. כי כידוע, ביום הכרזת המדינה, קראנו להם, תישארו פה, נשתף פעולה, נבנה ביחד במגילת העצמאות, ולמזלנו הם התנגדו. על כל פנים, הם הביאו את זה על עצמם. אז שלא יבואו בטענות. זה דבר ראשון. דבר שני, אני טוען שאנחנו שחררנו להם חלקים גדולים מאוד מעזה, בשביל מרצועת עזה, עם פינוי גוש קטיף, שיהיה להם איפה להחזיר זכות השיבה, שיעשו אותה שם. וברגעים אלה שאנחנו מדברים, צה"ל נכנס לשם כדי... אני מקווה מאוד, מקווה מאוד שיפתרו את הבעיה הזאת של הטילים ושל מערכת הייצור שלהם, וזה ישתיק את העסק לתקופה מאוד מאוד ארוכה. אם כבר מדברים על זה, כן, אז זה למוטט את החמאס, זה לא
פועל יוצא ודאי. משום שמה שאנחנו רוצים זה לנוטט את המערכת ההתקפית שלהם. שישאר החמאס, כן. אבל בלי טילים. אנחנו לא מתערבים בפוליטיקה שלהם. ואתה מאמין שיום אחד אפשר יהיה להגיע להסדר עם פלסטינאים? אני חושב שיום אחד נגיע להסדר עד שסוף סוף ייכנס לראש המטומטם שלהם שהם בכוח לא יפתרו כלום. ואז, כמו כל מדינה בעולם לאורך ההיסטוריה שהציעו לה העצמאות, היא אמרה תודה רבה והיא קיבלה מה שנתנו לה ולא התווכחו. הפלסטינאים הם הראשונים בהיסטוריה האנושית שמציעים להם עצמאות ומדינה והם מתווכחים. אז כשהם יקבלו שכל, כן. יהיה שלום. תשמע, שלום. לא תהיה מלחמה. ואני מקווה שתהיה להם מדינה שלהם שינסו להסתדר בה. אין שום הצדקה לזכות השיבה. כמובן שאין הצדקה לזכות השיבה משום שזה איום אסטרטגי על קיומנו. אז אם עומדת השאלה אני או אתה, אז התשובה היא ברורה. כן. אז זה הסיפור. כן, עכשיו הנושא הזה של, עכשיו נחזור לכרונולוגיה. לגבי כיבוש רמאללה, זה בסופו של דבר לא קורה, שזה משנה את ההיסטוריה. אתה יודע למה? מה היו השיקולים? השיקול היה מדיני, אני חושב, משום שבעיקרון הכוונה המדינית שלנו הייתה להשאיר להם את השטחים שנקבעו להם על פי החלוקה של האום, מ-47, בעיקרון. אז פרט לעניין של הגליל העליון שטוהר, והמשולש הזה שהיה מיועד להם נכבש כולו, ביתר האזורים ניסינו פחות או יותר להגיע לגבולות החלוקה. ולהיכנס לרמאללה זה כבר היה מעבר ל... מעבר למאושר על ידי האום, ולכן היה שיקול מדיני, אני חושב, לא לעשות את זה. הגדוד שלכם לא מגיע לירושלים בשום צורה במהלך התקופה? הגדוד שלנו לא מגיע לירושלים, אבל אנחנו תקופה מסוימת יושבים על המשלטים בדרך לירושלים. אנחנו מגיעים לירושלים רק לבקר, okay. עם השיירות. אז הישיבה במשלטים זה לפני הירידה לנגב? כן. הירידה לנגב כן. זה תהיה סוף המלחמה. כן. אז התקופה הזאת של המשלטים זה גם, זה תקופה, זה ליווי שיירות גם? לא, אנחנו לא, לא, לא. בליווי שיירות עסק הגדוד השישי של הראל. אוקיי. ולא, לא אנחנו. אנחנו היינו ב... רגע, אתם הגדוד השלישי של איזה חטיבה? אנחנו ש... של יפתח. של יפתח. כן. אוקיי. כן. אז, והתקופה הזאת של, של המשלטים, זה... מה אתה זוכר מהתקופה הזאת? מה קורה ב... מה שאני זוכר מהתקופה הזאת זה את היתושים. בתקופת המשלטים. המשלטים. היה קשה מאוד לישון על ההר הקירח. כן. היינו במשלטים מול המשלטים שלהם באזור לטרון. בכיוון הרטוב, שהיה שם עוד כוח מצרי גם, וחלק היה, אני מניח, בשער הגיא. זה בעצם הרטוב כבר אחרי שהרטוב, אחרי פינוי של הרטוב. אני לא יודע. אני מניח שכן, כן, בהחלט. הרטוב פונתה, כפר אוריה פונה. כן. כן, גפרוריה, כפר אוריה. אז לפני שנרד לנגב, בוא נראה אם יש עוד דברים. כשאתה מסתכל על כל התקופה הזאת של לטרון, של המשלטים, האזור המרכזי הזה, זה מרכז הארץ ממש. כן. ואיזה אירוע הוא מהחרוטים ביותר
בזיכרונך מהתקופה הזו? מה היה הרגע חזק ביותר של התקופה? לפני שנראה לנגב, מה הכי חזק? בתקופת מבצע דני? כן, זה דני, זה לטרון, זה כל... אני אומר, כשאתם במרכז, כן, הייתם כן. בצפון? היינו בצפון. עכשיו במרכז. עכשיו אנחנו במרכז. מה התמונה שהולכת איתך הכי חזק? התמונה שהולכת איתי הכי חזק זה ההצלחות שלנו. כמו? כמו שהכל, כמעט הכל הלך לפי התוכנית, ובסך הכל, אני חושב שהגדוד שלנו, הגדוד השלישי, אחרי נביושה, היה גדוד די, שכמעט ולא סבל. כמעט ולא סבל. לא קרבות קשים ולא נפגעים בכמות גדולה. ולא נתקלנו בהתנגדויות גדולות חוץ מאותן התקפות של הליגיון הערבי באזור שילטה ברפיליה. ניסיונות אחרונים של הליגיון לעשות משהו לפני שהוא התפנה מזרחה. סליחה שנייה. כמו שאתה שם לב, אני מתעניין כל הזמן באלמנט האישי. אתה יכול להרים קצת הכל? יותר חזק, לא שומע אותך. האלמנט האישי מאוד מעניין אותי. כן. איך נראית שגרת חיים של חייל, של מפקד, בתקופה הזאת? איפה אתם ישנים? אם אתם לא ישנים בבן שמן, אז אתם ישנים בשטח. כן, כן, כן. תראה, למשל, אם אתה מכיר את האזור המשאבות בשער הגיא, ממול המשאבה מצד שני של הכביש, מדרון, הר, ואנחנו היינו מפוזרים על המדרון הזה, ושם ישנו. אז הייתה הבעיה עם העת חפירה שלך, ליישר קצת אדמה בשביל שתוכל לישון ישר ולא ככה. זהו, וככה ישנו. אגב, היה לנו שם איזה סיפור. אנחנו הבאנו שלושה שבועים למשאבות, לבניין המשאבה, והם ברחו לנו. אני זוכר. מאין הבאנו אותם? וואלה, אני לא זוכר. אבל הם ברחו. זה הסיפור. אז זהו, אז ישנת בחוץ, זה לא רק שם, כן? בגליל איכשהו פיזרו אותנו בין משפחות. בבתים, למשפחות. ככה בראש פינה, ככה בצפת. אחר כך הבסיס היה סרפנד. אבל כשיצאנו מסרפנד לשער הגיא ולכל ה... כמובן שגם בלוד נכנסנו לבתים. אבל אתה ישן בחוץ, אתה נמצא בשטח. אתה מבשל במדורה, הגז? אני לא זוכר, בברפיליה בישלנו, שם הייתה אפשרות, בדרך כלל אכלנו מנות קרב קרות, כמו שהם באו בקופסאות. אלוף אז חגג, אני זוכר. ירושה מהבריטים. כן. כן, אכלנו מנות קרב. אני לא זוכר שהייתה אספקה טריה, אולי היה, אני לא זוכר. כשישבתי על המשלט, כתבתי מכתב לחברה שלי. אני רק לא בטוח ששלחתי אותו. יש לך אותו?
יש לי אותו, אני חושב. אתה רוצה להקריא לנו? להקריא לכם? בטח. תן לי לבדוק. תן לי לבדוק. אתה רוצה עכשיו, פילי? מה? כן, כן, זה יהיה פנטסטי. כן. מה מצאת, גבי? מה הבאת לכם? בקיבוץ צורעה יש לנו אנדרטה בבית הקברות, אנדרטה עם כל רשימת הנופלים במלחמות, כולל מלחמת העצמאות. זה החבר'ה שלי, החברי הכשרות שהקימו את את הקיבוץ, וביום הזיכרון אנחנו תמיד שם. אז ביום הזיכרון כל שנה אני שם בצורעה, כי שם מונצחים החברים שלי, ומפעם לפעם אני כותב משהו וקורא משהו. אז אני אקרא לכם מה קראתי בפעם האחרונה. אוקיי. זה היה בשנה שעברה או לפני שנתיים. מקמה. אנו, חללי מלחמות תש"ח, דור הולך ונשכח, שמות על מצבה, חקוקים על קירות הנצחה, מנסים להזכיר שהייתה מלחמה. הורינו כבר אינם, ילדים מעולם, חברינו הולכים ומתמעטים, ואלה החיים, כוחותיהם אוזלים, אך אנחנו מגש זהב עליו ניתנה לכם מדינת היהודים. נפלנו והשארנו צוואה, קחו מדינה לעובדה ולשומרה, במסירות, באהבה, בצניעות ודאגה, כמונו המתים שחיינו למענה. חלמנו עליה מילדות קשה, נשאנו נפשנו שנים לקראתה, לחמנו עליה בידיים ריקות כדי שאתם תוכלו בה לחיות. ואנו מסתכלים מלמעלה ורואים עשבים שוטים בגינת הפרחים, ורואים בסכנה מתקרבת שערה, אין מסירות ולא אהבה, נעלמו הצניעות והדאגה וחרב האלימות נטויה. ואנו קוראים לכם, תנו כבוד לעקדה, הצדיקו את האבדה, תנו לנשמה הדאוגה מנוח במקומה, חברו למקור שבנה, עבדו ביריעה, תפחו המשימה כפי שהוטלה. ואז אחרי קלות, לכשישארו רק הזיכרונות, יבהיקו השמות במצבה, יאירו קירות ההנצחה, וקורבן לוחמי תש"ח לעולם לא ישכח. אז זה גם כן חלק מההיסטוריה. רק עכשיו, כן. חשוב שתוריד את המשקפיים. כן. בסדר? נכון. למה כתבת מגש הזהב? כי מגש הכסף כתב מישהו אחר, ואני חושב שאנחנו שווים יותר. לכן כתבתי מגש הזהב. אז הפרויקט שלנו נקרא תולדות ישראל, מפני שמשפט הסיום של מגש הכסף אומר... כן, נו. אני מנהל... כן. כן. השיר מגש הכסף מסתיים במילים, והשאר יסופר בתולדות ישראל. כן. וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו לוקחים את הסיפורים... אתם עושים עבודה ברוכה. את השאר. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את השאר, את מה שנשאר. את הסיפור. כן. אני רוצה לשאול אותך רגע, בעקבות גם שאלה שאורן שאל, שהתחלנו לדבר כאן, שאנשים יבינו מה זה מדובר. אתם נלחמתם בכל החזית הזאת, החזית המזרחית, אתה אומר ליגיון. מה זה הליגיון הירדני? הליגיון הירדני, אגב, נחשב לצבא הטוב ביותר בין כל הצבאות שתקפו אותנו. מצרים וסוריה ולבנון ועיראק
והיו סודנים, והיו, אני חושב, גם מערב הסעודית, וכמובן הכנופיות המקומיות של ה... אז לא היו פלסטינאים. פלסטינאים זה המצאה של אחרי מלחמת ששת הימים. בעצם זה לא המצאה, אלא זה... איך אומרים? establishment. עיצוב, עיצוב של אחרי ששת הימים. כן. זה היה צבא של כבר ממלכת ירדן, שקיבלה עצמאות מהבריטים, שאומן ותורגל וצויד על ידי ממלכת הוד מלכותו. המפקד של הלגיון היה אנגלי, והם היו מצוידים היטב. אני לא זוכר שהיה להם מטוסים, אבל רכב משוריין ותותחים, כולל תותחים גדולים, ארוכי טווח, היו להם. הם אלה שתקפו ובעצם כבשו את גוש עציון, והם אלה שהחזיקו... רגע, אז תמשיך כן על ה... אז הם כבשו גוש עציון. הוא גם היה מאורגן, ואני חושב שגם הכי ממושמע, וגם אם הוא היה פחות ניתן לזעזוע מהצבאות האחרים. עכשיו, גם בשדרת הפיקוד היו בריטים. כן. לא רק, כן, לא רק, כן, המפקד. בוודאי, הגדול. בוודאי. והחיילים עצמם הם בדואים. הם בדואים, רובם הגדול בדואים, כן. עכשיו, בעצם זה לא עם ירדני. דווקא כן. זה בדואים. אבל זה העם הירדני. אמרו להם שהם ירדנים. השבטים, כן, כן. הרי בסוף, הרי בחלוקה שנעשתה אחרי מלחמת העולם הראשונה, אז המדינה, מדינת פלסטיין שיועדה ליהודים, כללה את עבר הירדן עד לגבול עיראק. סוריה ועיראק וערב הסעודית. בחלוקה בין הצרפתים לאנגלים חילקו את האזור הזה שנכבש מהאימפריה העות'מאנית למדינה אחת נוצרית לבנון, מדינה אחת יהודית פלסטיין וחמש מדינות לערבים. וזה היה ב-1918. או אפילו יותר מאוחר. לא, סן רמו 1920, שהבריטים קיבלו את המנדט. ואז התחילו הערבים לעשות מהומות. אז דבר ראשון, מה שאז... כן, והייתה שם עוד בעיה. האנגלים חילקו עם הצרפתים את אזורי ההשפעה. הצרפתים קיבלו את לבנון וסוריה. ‫והאנגלים את כל מה שמדרום לזה. ‫אבל הם הושיבו את הליצן שלהם בדמשק, ‫את השייח שהיה עם... ‫איך קראו לאנגלי הזה? ‫מה, לורנס? ‫לורנס, כן. ‫לורנס נשאר. ‫כן, השריף, שריף... חוסן, okay. מדרום ערב, כי האנגלים רצו לצרף לכוחותיהם ערבים כדי שלא יתקבל הרושם שהנוצרים באים לכבוש את המקומות הקדושים מחדש ויעשו, הערבים יעשו מלחמת קודש נגד הנוצרים. אז הם, כדי לתקוע טריז ברעיון הזה, גייסו כוחות ערבים לצידם והקימו את הכוח הזה שהיה בפיקודו של לורנס איש ערב, וכל מה שהם עשו זה דהרו מאילת צפונה ולא עשו כלום בכל המלחמה. אתה אומר לנו הבנה היסטורית מאוד חשובה שלא, אני לא ידעתי אותה.
כן. כדי שלא יגידו, הצלבנים באים עוד פעם. כן. אז הם הקימו את, את הכוח הערבי הזה. אבל במסגרת זה, זה גם הקמת הצבא הירדני? לא, לא, לא. במסגרת זאת... בכל מקרה. זה הרומנטיקה של להפוך, של כן, האומות כן. הערביות. אז את, כן. את השריף חוסיין הזה הם הושיבו בדמשק. אז באו הצרפתים ואמרו להם, חבר'ה, תוציאו אותו מפה, זה האזור שלנו. אתם לא יכולים להחזיק איש שלכם כאן. זה במשולב עם המאומות שהערבים התחילו להקים, הביא את צ'רצ'יל, שהיה אז שר המושבות הבריטי, לחלק את פלסטיין לאורך הירדן לשניים, ואת הגדה המזרחית נתן לערבים גם, בנוסף לכל המדינות האחרות, והקימו שם את הטרנס ג'ורדן אמירייט. זו הייתה אמירות. הוא נסע אמיר, הוא היה גם אמיר קודם. ולכן הצרפתים גירשו אותו. אמיר, וזה האמירות של עבר הירדן, תחת הבריטים. ואז הקימו את הליגיון הערבי. כדי לשמור על האמירות הזאת. כדי לשמור על האמירות הזאת. ונתנו את המלוכה למשפחה האשמית. בדיוק. הוא היה, כן. אז בעצם היסטורית, היום אני אומר, שכל הגבול המזרחי שלנו הוא תוצאה, אני לא מדבר על עבר הירדן, גם הקו הירוק וגם כל מה שחור, זה בעצם תוצאה של כל המשחקים האלה של הבריטים ושל הצרפתים. הקו הירוק כבר לא, משום שהקו הירוק הוא החלטה של האום ב-47, אחרי שהייתה פה ועדת החקירה האנגלו-אמריקאית. אוקיי, לא, אני אומר גבולות... ב-46. אני אומר אז גבולות 49. הגבולות של סוף המלחמה נקבעו על ידי הקרבות עם הליגיון. לא רק. שהוא בריטי. כן. אני אומר בצד המזרחי. נכון, נכון, כן. הכל היה יכול לראות אחרת בהיסטוריה. בהחלט, בהחלט. כן. בהחלט, אבל אנחנו, ואני חושב בצדק, היינו נאמנים להחלטת האום. ולא עברנו את הגבול שהם קבעו. אז בשנת 20 צ'רצ'יל חתך לנו 3/4 ממדינת פלסטיין שיועדה ליהודים. המובטחת בהצהרת בלפור. כן, המובטחת בהצהרת בלפור, ועשה מזה את האמירייט. וב-46 גם את הצד המערבי עוד חילקו לשניים. וזה עוד לא מספיק להם. לחברה האלה. ב-47 עוד יותר חילקו. בחלוקה של כ"ט בנובמבר זה עוד יותר קטן. לא, לא, זה החלוקה של 46. זאת אומרת, לא, בעקבות ועדת החקירה שהייתה ב-46, בכ"ט בנובמבר 47... לא, 46 זה הוועדה האנגלו-אמריקאית. כן, בדיוק. 47 זה ועדת אונסקופ. אונסקופ? כן. אונסקופ זה חלוקה עוד יותר קטנה. נכון. כן, נכון. בסדר, זה רק חשוב להבין, כי אנשים לא מודעים להיסטוריה, כי מקבלים את זה שהירדן זה מובן מאליו, ועיראק זה מובן, זה מדינות. בשביל זה הביתר שרו עוד הרבה מאוד שנים אחר כך שני גדות לירדן זו שלנו, זו גם כן. כן. באחד השירים שלהם. בגלל זה גם איש לחי אחד, יש סרט מפורסם שהוא אומר למצלמה, לבריטים, סרט של ה-BBC, הוא אומר, תסלחו לי, האויב הגדול ביותר של העם היהודי זה הבריטים ולא הגרמנים. כן, זה עוד שטות. אני אומר איך הם רואים את זה. כן, כן. אוקיי. עוד שטות. טוב. אז אנחנו... ודרך אגב, בתקופת המנדט, בשנים האחרונות של המנדט, אחרי הקמת האצ"ל, אז הסמל שלהם היה גם כן כל פלסטיין, כולל הגדה המזרחית, עם הרובה, עם הרק כך. בטח, זה עד היום. כן. טוב, אבל אחר כך הם הורידו מהסמל שלהם, הביתר הורידו את הגדה המזרחית. ביתר זה משהו אחר ועצר זה משהו כן, אחר. כן, כן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מסכמים תקופה של, של... כי זה היה מעניין העניין הזה, כי בצפון נלחמתם בכנופיות. כן. ובעצם עוד לא, אתם לא פגשתם צבא סורי בקרבות.
אנחנו פגשנו, אבל זה לא בדיוק בקרב. כן. אני חושב שסיפרתי לכם שהלכנו לפוצץ את הגשרים שחיברו את סוריה עם, כן. עם ישראל. כן, כן. אז היו לנו התקלויות עם כוחות של הצבא הסורי, כן. בדרך אל היעדים וגם בחזרה. אבל לא, לא קרב חזיתי. כן. אז עכשיו במלחמה כן. אחת, אתם גם התפוצץ... אחר כך, כן. כן, אבל היה לחימה... הלחימה בטבריה הייתה נגד כנופיות, אבל הלחימה בצמח הייתה נגד הסורים. אוקיי. ירדו כוחות של הגדוד השלישי לצמח, ללחימה בצמח ודגניה. אנחנו דיברנו על זה בפגישה הקודמת? אני חושב שלא דיברנו, כי אני לא הייתי שם. אוקיי, זה לא... לא הייתי שם ואני לא כל כך לא, בקיא. אני אומר, רק ניקח ביוגרפיה של אחד, בן אדם אחד מתשח, שלך. כן. זה מלחמה גם בכנופיות, גם כן. בסורים, גם ירדנים. גם ועכשיו ירדנים. ועכשיו אנחנו הולכים לפגוש את המצרים. כן, אבל אני כבר לא ירדתי לנגב. אתה לא ירדת לנגב? לא. לא, אז לא ידעתי את הסיפור. אז בוא נספר את הכרונולוגיה. אנחנו סיימנו את מבצע דני. כן. שהוא באזור הזה... ואם אני לא טועה, אחרי מבצע דני הייתה הפוגה. אוקיי. ההפוגה השנייה. אז מה קורה איתך? מה קורה איתי? מקימים בסיס אימונים לטירונים של הפלמ"ח בכפר יונה, במחנות של כפר יונה, שאחר כך היה מחנות של הצנחנים. מחנה 21. מחנה 21, כן. והבסיס האימונים הזה היה בעיקר של עולים, בעיקר. אבל היו גם ישראלים, זה היה גדוד, ומפקד הבסיס ומפקד הגדוד היה חיים גופר מגנוסר, ואני מוניתי להיות אחד ממפקדי הפלוגות. אז רגע, בבסיס הזה. הגדוד שלך יורד לנגב ואתה... כן, אתה... ואותי מטה הפלמ"ח מעביר לבסיס האימונים. אוקיי, והמלחמה עוד לא נגמרה. המלחמה עוד לא נגמרה. אבל כבר יש עולים שהגיעו לארץ מהכרזת המדינה. כן. אנחנו בתחילת 49. אנחנו בסוף 48. סוף 48. לקראת סוף 48, כן. אז אתה מגיע לכפר יונה. אני... אז מחנה 21, מחנה גדול. נכון. מה אתם מוצאים שם מתוך הברית? נשארו המבנים, נשארו... הכל נשאר באותו דבר, נכון? אתם מקבלים בעצם... הבריטים לא הרסו את המבנים. לא, לא, בכלל לא הרסו את המבנים. בהחלט לא. אבל אני לא זוכר שהשאירו שם משהו חוץ ממבנים. זה המחנה הצפוני שבפנו... יש מחנה אחד שיושב עד היום, קטנצ'יק, על הצומת של כפר יונה, אבל אם זה הכביש, כביש טול כרם, אז יש אחד דרומי קטן, ואתם המחנה הצפוני הגדול. איפה שהיו הצפוני? אנחנו המחנה המזרחי יותר הגדול. מזרחי שניים, כן. אבל אחד מצד צפוני של כביש 57 היום? כן. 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 אוקיי, אז זה המחנה. אז מה התפקיד ש... אתה אומר פלמ"ח. כן. פלמ"ח הקים בסיס אימונים לטירונים שיעבו את יחידות הפלמ"ח בהמשך. רגע, אבל הפלמ"ח עדיין קיים? ודאי. ודאי. תראה, אני לא יודע, השאלה שלך מכוונת לסיפור הזה של פירוק הפלמ"ח. כן. לא פירקו את הפלמ"ח. פירקו את מטה הפלמ"ח. אוקיי. Okay. כן? משום שהמצב שנוצר זה שלמעשה כל חטיבה הייתה כפופה לפיקוד. אנחנו, חטיבת יפתח הייתה צפונית, אלא הייתה מרכזית, וחטיבת הנגב הייתה כפופה לפיקוד הרום. הבנתי. אז לא הייתה הצדקה שבנוסף לפיקודים עוד תהיה מפקדה משותפת לכל חטיבות הפלמ"ח. שוב הבנה היסטורית חשובה מאוד שאתה מסביר לנו. כן. זה העניין שמה שבן גוריון רצה זה לקחת את השליטה. זה להשאיר את היחידות האורגניות. נכון, היחידות האורגניות נשארו. לקחת את השליטה על זה. כן, כן, זאת אומרת לפרק את השליטה על זה. יפה.
תפרק את השליטה. כן. יכול מאוד להיות שהיו שם גם שיקולים פוליטיים. כן? משום שמטה הפלמ"ח וכל הפיקוד הבכיר של הפלמ"ח הזדהה עם אחדות עבודה, עם מה קראו לזה? בית, משהו עם בית היה לזה. סייה בית? סייה בית, כן. כן? משהו שלא כל כך עבד טוב עם מפאי. כן. כולל עם הרעיונות הפוליטיים שהיה להם. הם גם היו אנשי, חלקם היו אנשי ארץ ישראל השלמה אפילו. כן, כן. אנשי אחדות העבודה. כן, נכון. את הבנקין דרומה. כן. אז יכול להיות שיהיו גם שיקולים פוליטיים. לא, ודאי, היום אבל, יודעים שכן. אבל כן. השיקול הטהור, המעשי, המבצעי למפקדה כזאת כבר לא הייתה הצדקה. ואנחנו צעקנו שמפרקים את הפלמ"ח. מפרקים את הפלמ"ח, מפרקים את הרעיון. מפרקים את כל היחידות העזר של כל הפלמ"ח. החל מהצ'יזבטרון ובקלה בכל נושאי רפואה, אספקה ודברים כאלה, שהם היו כבר פיקודיים. אבל הפלמ"ח כפלמ"ח נשאר, להפך. את גדוד עודד הירושלמי צרפו לפלמ"ח באותה תקופה. ואני דווקא כעסתי שהם כולם קיבלו סמלים עוד לפני שאנחנו קיבלנו. זהו, אז לגבי מדים, מתי אתם הופכים להיות מכאלה של גלביות לחיילים עם מדים? למעשה ממש מדים, לא הגענו לזה. לא הגעתם לזה. לא הגענו לזה. אבל היה כבר משטרה צבאית? היה כבר משטרה צבאית. היו לך התנגשויות? היה כבר משטרה צבאית, אבל זו הייתה מלחמה, הם עוד לא התחילו להתעסק עם משמעת. אתה לא פגשת את זה? לא, לא. וכל הנושא של המתודולוגיה הבריטית, של נועל קרב וכל זה, זה גם עוד לא חדר אליכם ולא הפריע? ההתנגשות בין הפלמ"ח לתפיסה הזאת היא ה... כן, טוב, זה סיפרתי לכם. זה התחילו להכניס בקורס הקצינים נכון, אצלנו. נכון, סיפרת בקורס הקצינים שזה כן, היה נכון. כן, זה היה כזה מין, מה שנקרא, אימוני דמיקולו, מה שאנחנו קראנו, כן? נורא מוזרים ונורא מצחיקים, או מאוד מוזרים. מקרים קיצוניים. וכמובן שזה לא בא לידי ביטוי בכלל בהמשך. תראה, העיקרון, הבסיס, שכוח קדמי נתקל ומפקד עולה לתצפית ובודק מה קורה ומחליט מה לעשות, זה היה, כן? אבל זה משום שזה גם היה קודם. בדברים האלה הם לא חידשו כלום. למעשה, מה שהם עשו איתנו זה איך מאמנים טירונים. בקורס הקצינים, במה שקשור לתרגולת קרב, מה שקשור לתרגולת קרב זה היה יותר איך לאמן את הטירונים, את האנשים, לפעול, יותר מאשר לאמן מפקדים, שכבר היינו בעניין הזה קודם. אז בוא נגיע למחנה 21, ומה כן. התפקיד שלך? התפקיד שלי מפקד פלוגה. פלוגה? מי החיילים? החיילים הם בעיקר עולים. בעיקר עולים. מאיזה מדינות? וגם מאירופה, וגם, אני חושב, אני לא בטוח, כי אחר כך היה לי את זה בגולני, אז זה קצת מסתבך לי. כי אני חזרתי לצבא בשנת 50. אז רגע, נגיע לזה. אז המפגש הזה של... זה היה גיוס חדש של חבר'ה שהגיעו לגיל בארץ. כן? חבר'ה שעד אז גמרו תיכון, או עזבו תיכון, או משהו כזה, והצטרפו לפלמ"ח. אז איך היה המפגש של צבר עם עולים חדשים?
שהצבא הוא המפקד. שם אני לא זוכר שהייתה בעיה. שם לא הייתה בעיה, כנראה... אתה אומר שאחרי זה יהיו בעיות בגולני. כן, נגיע כן. נגיע לזה, מעניין לשמוע מאוד. בגולני, אבל פה כן. תוך כדי המלחמה. עכשיו, יש לחץ של להכשיר אותם כמה שיותר מהר להיות חיילים? כן, כן, אבל אנחנו ולפחות אני לא האמנתי בקיצורי דרך. לא של אימון חיילים ולא של אימון מפקדים. הרעיון שמישהו גומר קורס מקים ומיד הולך לקורס קצינים הוא רעיון גרוע, לדעתי. הוא חייב להיות ממקף תקופה לפני שהוא הולך לקורס קצינים. היה לי מקרה גם כן יותר מאוחר בגולני שבאו אליי וביקשו הצעה לתוכנית אימונים לטירונים. והתחלתי להסביר להם איך בונים תוכנית אימונים לטירונים. אמרו, לא, לנו אין זמן, אנחנו צריכים לעשות את זה תוך חודש. אז אמרתי להם, חבר'ה, תוך חודש לא אצלי. תנסו לקבל הצעות ממישהו אחר. אין קיצורי דרך באימונים. אתה יכול לאמן יותר שעות, אתה יכול, אני לא יודע, למצוא איזה, לקצר בתחום התרגול, לתרגל פחות, אבל לא ללמד מה, איך, מה לעשות, בהתקפה, בהגנה, בהתקדמות, בנסיגה, בשטח כזה, בשטח כזה. אין קיצורים בנושא הזה. זה יוצא חייל לא טוב, יוצא מפקד לא טוב, לא מספיק מאומן. וזה מסכן את הביצוע, מסכן את החברים שלך, שלוחמים איתך. אסור לצמצם באימונים. אפשר, אני יודע מה, האימון שלנו הוא אימון לפעולה. בכל צורת קרב, בכל שטח, זאת אומרת, ובישראל יש לך גם ערים וגם מדבר וגם עמקים ובכל תנאי מזג אוויר, אז אתה יכול לומר, אני מייעד את היחידה הזאת לדבר מסוים. אז אתה יכול לעשות תוכנית אימונים ספציפית יותר קצרה, אבל כשאתה רוצה אותו יעיל, פעיל בכל מקום ובכל מצב, אז אי אפשר לקצר אימונים. זה גם פוגע בביטחון העצמי של החייל, שהוא לא מספיק בטוח שהוא מוכן. וזה פוגע באמון שלו, בחברים שלו, אם הם יפעלו יחד איתו כמו שצריך. אז אחרי התקופה אז... בבסיס הדרכה, מה קורה אז? אחרי התקופה בבסיס הדרכה, אחי נהרג. הוא פיקד על גדוד 13 במבצע עין. מבצע עין זה אוג'ה, אסלוג', אריש, אבל היה לזה גם שם רסמי, חורב, מבצע חורב אני חושב. רגע, אז בוא נספר עליו קודם קצת יותר. מבצע עין, מתי זה קורה? זה המבצע, כן, שחדרנו לסיני. הפלמ"ח בעצם, עיקר הכוח היה כוח של פלמ"ח בפיקודו של יגאל אלון, שהיה אז מפקד הדרום. הכוונה הייתה לסגור את האפשרות הנסיגה של המצרים ולחסל אותם. זאת אומרת, לסגור ולחסל את מה שנשאר מצבה המצרי ברצועת עזה ובחלק הדרומי ההוא. ואז הבריטים התערבו, כי להם יש הסכם הגנה עם המצרים, וחייבו אותנו לצאת. אבל נכבשה עוג'ה, נכבשה
ביר אסלוג' והלכו על לריש כבר. וגדוד 13 של גולני הוטל עליו להיכנס מול רפיח, לאיים על הכביש שיורד דרומה ולמשוך את כל האש המצרית אליהם ואת כל הכוח המצרי אליהם, כדי שהכניסה העמוקה הזאת תלך ביתר קלות. וככה זה גם היה. כל ההתקפות הגדולות וכל כל הזעם המצרי נפל על הגדוד הזה. ומאחר והוא היה הטעיה, אז הוא נשלח למעשה ל-24 שעות. הוא נכנס בלילה, עלה על המשלט מול רפיח, משלט 86, והיה צריך בלילה השני להתפנות, למשוך במשך היום את כל הכוח המצרי אליו. ושם קרו שני דברים. א', ירדו גשמים עזים מאוד באותו לילה, ובכלל בימים האחרונים לפני המבצע הזה, וכל הנחלים של הנגב המערבי התמלאו מים, והגדוד לא יכול היה לקבל לא את הנשק היותר כבד שלו, ולא את התחמושת ואת ההספקה שהייתה צריכה להגיע. מצד שני הם קיבלו, עלו עליהם עם שוריינים, עם להביורים, וירו עליהם בכל המרגמות והארטילריה שהייתה לצבא המצרי, והם נאלצו לסגת לפני שהיום נגמר. הרבה מאוד נפגעו שם, אזלה התחמושת, הרבה מאוד כלי נשק התמלאו בבוץ ואי אפשר היה להפעיל אותם. והם נסוגו לפני, כמו שאני אומר, לפני שהיום נגמר. ובמהלך הנסיגה הזאת, אחי פיקד על הגדוד. מה שמו המלא? עמנואל ברשי, איש תל עמל, ניר דוד. מה ההבדל גילאים ביניכם? 15 שנה. אוקיי, שנייה אחת. רגע, אז איפה אתה מקבל את ההודעה על הנפילה? שאתה, מה היה ברגע שקיבל? איפה, אתה זוכר מי בא אליך וסיפר לך? אני חושב שהמגד קרא לי ואמר לי שהוא נפגע. ואז הלכתי לכמה בתי חולים לחפש, ובסוף נסעתי להורים והם כבר ידעו שהוא נהרג. זהו, ולמעשה אני נשארתי במחנה הכפר יונה הזה עד ששוחררתי. אז היית בלוויה? קודם כל, לקח הרבה זמן עד ש... החזירו את הגופה שלו, משום שהשטח היה בתוך רצועת עזה, בתוך שטח בשלטון הצבא המצרי. הרי המצרים ישבו ברצועת עזה עד ששת הימים, כי כמו שאמרתי, הבריטים חייבו אותנו לצאת. זאת אומרת, חייבו את ההנהגה המדינית לתת פקודה, לצאת. כן. היה שם איזה קרב שגם הפלנו כמה מטוסים בריטים, עד כמה שאני זוכר. ואברהם יופה, שהיה חבר טוב מאוד של עמנואל, הם הקימו את אותו קיבוץ, אברהם יופה היה מח"ט, הוא דאג שיחזירו את הגופה שלו. וההלוויה הייתה, אני חושב, אחרי חודשיים.
והוא קבור בתל עמל, בניר דוד. אבל שבעה הייתה מיד אחרי? מה? שבעה הייתה. כן, כן. שבעה בבית הייתה ממש צמוד להודעה. כן. מה אתה זוכר מהימים האלה בבית, מהשבעה, מאימא? אני זוכר את החולצות הקרועות והיה עצוב, אבל תשמע, היה צריך לקבל את זה, היה צריך לבלוע את זה, היה צריך לדעת שזה כלול במחיר. ואיך אמרנו, חלילה לי לחוץ על נפשי כי לא טוב אנוכי מהחי. זה היה ברור ש... וההורים התגברו על זה לפחות כלפי חוץ, מאוד מאוד בכבוד ובגבורה. ידעת שזה יכול לקרות, זה לא... ההיסטריה הזאת של היום, כמה זה יעלה לנו, כן? איזה מחיר, זה טמטום. זה טמטום לדעתי. משום ש זה לא חיילי שוקולד, וזה לא משחק ילדים מלחמה. אנחנו מלמדים, ואני הדרכתי קצינים, ואני הדרכתי מ"פים, אנחנו מלמדים את המפקדים בצה"ל לתכנן מבצעים, כשהשיקול של איך לעשות את זה במינימום אבדות הוא עיקרון. אז יש עיקרון מלחמה שנקרא חיסכון בכוח, יש עיקרון שאומר השגת מטרה במינימום אבדות, וזה מרכיב מרכזי בכל תכנון מבצעי, והיתר, מה שיקרה, יקרה. זה לא... אין דבר כזה מלחמה בלי נפגעים. אבל שהשיקול יהיה לא להילחם משום שאולי ייפגעו, זה מין... לא יודע מי ימציא את זה. זה לא צבא, זה לא... ככה לא אי אפשר להילחם, ככה אי אפשר לנצח. השיקול לא לעשות כי יהיה לנו נפגעים. הנה, בטלוויזיה ראיתי לפני כמה ימים, לא יודע, אתמול או שלשום, ביבי, נתניהו בלחץ, מלחמת לבנון השנייה, כשחזרו בארונות, זה דפק את הקריירה של אולמרט. אז ביבי חושב על זה. זה מין תפיסה מטומטמת. קודם כל, בכלל אי אפשר להשוות. אי אפשר בכלל להשוות. כי מלחמת לבנון השנייה הייתה לנו קונסטלציה נוראית, שגם ראש ממשלה וגם שר ביטחון, אנשים שאין להם מושג בצבא, והרמטכ"ל הוא לא מכוחות היבשה. זה מצב שמצוין לימי שלום, אבל לא למלחמה. דבר שני, שום דבר לא דפק שמה לפי תוכנית. או יותר נכון, לא עשו כלום לפי תוכניות מגירה. זה התחיל מההנחה של הרמטכ"ל שהחיל האוויר יפתור את הבעיה, מזה זה התחיל. אחר כך התחילו לטפטף בזה, והפחד לפגוע באוכלוסייה אזרחית היה יותר גדול מהפחד שיפגעו כוחותינו. ו-99% של הצלשים היה על הצלת נפגעים. אז זה לא דומה בכלל למה שמתכוונים לעשות בעזה. אז שלא יעשה לי השוואות. רק שנייה.
על הרגעים האחרונים או מה שקרה בקרב בנפילה של עמנואל. ספר את הסיפור כמו שהוא יושב אצלך בראש. אז כמו שאמרתי לך, פרט לעצם העובדה שכוחות גדולים תקפו אותם, והנושא הזה של ברן קרייריים עם להביור, זה היה דבר חדש בשבילהם. וכל ההפגזות הכבדות שירדו עליהם, והם החזיקו מעמד כל זמן שהנשק פעל, וכל זמן שהייתה תחמושת, הם החזיקו למעמד. ועמנואל צעק, גוד 13 לא נסוג. אבל כשכבר אי אפשר היה להילחם יותר, ועולים עליהם, אז הוא נאלץ לתת הפקודה לסגת, וכמובן שזה נסיגה, זה גם כן צורת קרב. זה לא הסתלקות או בריחה. נסיגה זה קרב מאורגן שכוח אחד על הקרקע מחפה וכוח אחד זז לאחור. הכוח שזז לאחור תופס עמדות מחפה והכוח הזה זז לאחור. כן? זה מזכיר לי את מלחמת יום כיפור, שבסיכום של הפיקוד הדרום עלו מפקדי חטיבות ומפקדי אוגדות להציג את הפעילות שלהם, ושם הם דיברו על זה שהם ניהלו הגנה ניידת. הגנה ניידת זה גם כן צורת קרב. והמאפיין את ההגנה הניידת היא שאתה נייד וחוזר לקווים שהחזקת בהתחלה, כי אתה מגן. אם אתה לא חוזר למה שהחזקת בהתחלה, את המוצבים שלך, ואתה מתנייד אחורה, זה נסיגה. זה לא הגנה, כן? אז כשהנסיגה היא לא מאורגנת, וכשהנסיגה היא ממש הסתלקות, ומי שיכול או מציל את חייו, זה גם מה שהיה לנו פחות או יותר בנבי יהושע. למעשה, לקראת מלחמת העצמאות, לא היה לנו אימוני נסיגה. איך מנהלים נסיגה? לא התאמנו בנושא הזה. גם לא הייתה חשיבה על הנושא הזה. אנחנו התאמנו קודם כל בלתקוף, אם זה פשיטות, או אם זה התקפות על יעדים מוגנים, או אם זה קצת התעסקנו בהגנה. זאת אומרת, מה זה הגנה? זה איך להתחפר, איך למגן את עצמך, ואיך לארגן הגנה כשמדברים על אימון מפקדים. אבל חיילים לא היה להם אימון הגנה, אבל נסיגה בטח שלא. לא, מעולם לא דיברו לא על נסיגה ולא על קרבות נסיגה. מה קרה בנסיגה הספציפית הזו של אחיך? איך זה קרה? מה שקרה זה שברגע שניתנה פקודת נסיגה, אז כל מי שעוד היה חי ושלם ובריא קם והתחיל לנוע חזרה אחורנית לשטחנו, לכיוון עין השלושה, יש קיבוץ עין השלושה, כן, על גבול עזה, כן. לכיוון לשם, כי משם הם יצאו. ו אני חושב שהוא היה, נשארו, מפקדים נשארו לחפות על הנסיגה של הכוח. אבל בהמשך לא היה מי שיחפה על הנסיגה שלהם. והוא היה בין האחרונים שעזב, ומספרים שהוא גם נסע פצוע על כתפו, ופשוט נפגע על ידי פגז.
על ידי פגז או על ידי פצצה של מרגמה, אני לא יודע, בדיוק, ונשאר שם. וכמו שאמרתי לכם, יופה דאג, אברהם יופה דאג למסע ומתן עם המצרים כדי לקבל את הגופה החזרה. כבר אחרי המלחמה. כן, כן. אז אתה נשאר בבית בשבעה וחוזר למחנה 21? כן, כן. חוזר למחנה 21 וממשיך שם עד השחרור. עד שהשחררתי והלכתי לקיבוץ שלי. אז אוקיי, מתי השתחררת? אני השתחררתי בפברואר. פברואר 49. הייתי ביום העלייה לקיבוץ, בדצמבר 48. על איזה קיבוץ אנחנו מדברים? מה? על איזה קיבוץ? צורעה. על צורעה. ואחר כך עוד חזרתי ובפברואר השתחררתי. 49, בנובמבר 50 חזרתי לצבא. אז עד נובמבר 50 אתה בקיבוץ? כן. מי ומה, למה קוראים לך לצבא? קראו הרבה אנשים לצבא. זו הייתה תקופה שקראו בה שני דברים. א', שחרורים המוניים, וב' גיוס של עולים. והצבא ביקש מוותיקי המלחמה, בפרט ממפקדים, לחזור ולעזור לבנות את הצבא מחדש. וגולני זה כדי... למה גולני? רק רגע. היו באים לקיבוצים ומנשים, אתה הרי יכולת לחזור לצבא אם הייתה החלטת קיבוץ שהוא מסכים. אז באו אנשים מהצבא לנסות לשכנע באספה שזה חשוב, שצריך, ושיסכימו לשחרר את החבר הזה שיחזור לצבא. דבר שני, הטילו מכסות, אחוזים של החזרה לצבא. ואני חזרתי לגולני משתי סיבות. א', בגלל זה שזו הייתה החטיבה של אחי, שהיה לי חשוב לבוא לשרת איפה שהוא היה, כי פלמח כבר לא היה. וב' משום שאני הייתי קשור לאברהם יופה שהיה המח"ט. ורציתי להיות תחת פיקודו. ומה התפקיד שאתה מקבל? אני בשלב ראשון הוא מצרף אותי למפקדת החטיבה, אחר כך אני נשלחתי להיות מ"פ בגדוד, באחד הגדודים של חטיבת גולני, שהיה באותה שנה גדוד 21. ואנחנו נופלים לתוך מלחמת מוטילה, קרב על המוטילה. ספר על זה. זה הסיפור גדול, הקרב על המוטילה. מתי זה מתרחש הקרב? במאי 50-51. אני חושב שמאי 51. מה הרקע לסיפור לאנשים שלא חיו אז ולא יודעים את ההיסטוריה? בצפון הכנרת יש שטח מפורז. במסגרת הדיונים על הפסקת אש ברודוס, בינינו ובין הצבאות השונים, אז נקבעו שני שטחים מפורזים בינינו ובין הסורים, אחד בצפון הכנרת והשני באזור גשר בנות יעקב. ששם שטח מפורז אסור להיכנס. נכנס סיור של חטיבה 3
נדמה לי אפילו גדוד 33 או 34 מילואים לשטח המפורז, ונתקלו שם בעדרים, עדר פרות, עם רועים, עם אולי אפילו עם הבטחה של חיילים, ונפתח שם חילופי יריות, שאני חושב שגם נפגעו כמה מהחברה האלה, מחטיבה שלוש, ובעקבות זה הסורים הכניסו כוחות לתוך השטח המפורז. במקביל, צה"ל הכניס כוח. זה היה מדרום לאליפלט, אזור שהיום נמצאת אלמגור. היה שם מוצב ששלט על כל צפון ים הכינרת, וזה היה תל אל מוטילה, שכוחותינו תפסו אותו, והסורים ישבו ממול במשלט קצת יותר נמוך מהמוטילה, משלט שקראנו לו הדמות מאיזושהי סיבה. והיה עוד מוצב אחד, מוצב השפך, שפך הירדן. אני הייתי אז מ"פ בגדוד 21, ועמדנו לעלות לקו הסורי באזור עין גב, הסוסיתא, כל האזור הזה, עד למול תאופיק. כל המוצבים האלה, הפלוגה שלי הייתה צריכה להיכנס לתעסוקה במוצבים. וכמו שהפלוגה מוכנה על רכב לנסוע לשם, אחרי שעשינו סיור וקבענו בדיוק מי יושב איפה ומה, קורא לי המגד ואומר לי, תשמע, תיסע לוילה מלצ'ט, המח"ט מחכה לך שם. וילה מלצ'ט על חוף הכינרת. המח"ט היה, מי שהיה אחר כך ראש המוסד, מאיר עמית, שהיה סגנו של אברהם יופה. הוא היה המח"ט, מאיר עמית. אני שואל את המג"ד, יש לך מושג באיזה עניין המח"ט צריך אותי? הוא אומר לי, בענייני המקצוע. היה לי מוזר מאוד לשמוע שהצבא זה מקצוע. כי אני הייתי בצבא משום שזה התנדבות ומשום שזה חשוב. וזה לא, אני לא רואה בזה שום מקצוע. ביטוי מאוד מוזר, אני זוכר את זה. איך שלא יהיה, אני מגיע למח"ט וילה מלצ'ט, והוא אומר לי, תשמע, יש מקום שנקרא מוטילה. יושבת שם פלוגת מילואים, שכל הזמן סופגת אש מהסורים, הם לא מחזיקים מעמד, אתה צריך ללכת עם הפלוגה שלך להחליף אותם. אמרתי לו, עכשיו לילה, תן לי מחר ביום לצאת לשטח, לראות, לקבל אינפורמציה, לראות מה קורה, להתארגן, ובלילה הבא ניכנס. הוא אומר לי, לא, לא, אם אתה לא תולך עכשיו והמקום ייחבש, זה... קצין המודיעין של החטיבה יוביל אתכם לשם. בקיצור, כל הפלוגה במקום לקו הסורי, הסבה מגיעה לאזור אליפלט, ואנחנו נעים, מגיעים לקראת בוקר לתל מוטילה, הוא כבר ריק, כבר אין שם אף אחד.
הם ידעו שמחליפים אותם, אז הם עזבו הרבה קודם. אנחנו התארגנו, היה שם טל ועוד איזה צ'ופצ'יק אחד של סלעים מאוד שולט על כל המדרון של הדמות. זה היה סיוט. היה חום אימים. ביום אי אפשר היה לאכול. פשוט אי אפשר היה לאכול. כל כך חם היה. אכלנו רק בלילה. וכל הזמן בחילופי אש עם הסורים. וזה היה מצב מעניין. האזור הזה היה באחריות גדוד 13, בפיקודו של גנדי. ואנחנו פלוגה מגדוד אחר, תחת פיקודו של גנדי, יושבים במוטילה. אני מקבל הודעה מגנדי, אחר הצהריים, אנחנו פותחים באש על הדמות, 20 דקות, אש מרגמות, תוציא לשם פטרול שיסרוק את השטח אחרי ההפגזה, שיביא כמה גופות בשביל להוכיח לאום שזה חיילים. אם במקרה הם לא במדים, תלבישו אותם במדים. יורדת ההפגזה, או יותר נכון ההפצצה של פצצות, מרגמה. אני שולח קצין אחד עם כיתה מוגברת, לעשות שם סריקה, הם בקושי חוזרים. חוטפים אש נוראית. כל השטח ההוא הוא מלא סלעי בזלת גדולים. והם בתוך הסלעים. אז אם הפצצה לא נופלת ישר לך על הראש, לא קורה לך כלום. וגם לא היה לנו מושג כמה כוח יושב שם. כנראה שגנדי חשב שיש שם משהו, איזשהו משהו. אז ככה עבר היום הזה, ובלילה הם ניסו לתקוף אותנו בצ'ופצ'יק הזה, ו... ביום השלישי מגיעה אליי פלוגה נוספת מהגדוד שלנו בפיקודו של מאיר סלעי, לא מאיר, נו, זאב, שזמן קצר לפני שהוא קיבל את הפיקוד על הפקודה, על הפלוגה הזאת, הוא היה סגן שלי, בפלוגה שלי. ואומר לי, תשמע, אני באתי לתקוף את הדמות, תגיד לי מאיפה ללכת. אז לקחתי אותו לקו הקדמי שלנו, הראיתי לו איפה מוצב הדמות, ערב, חושך. אמרתי לו, תיכנס באיגוף. ממערב, באיגוף ימני, ואנחנו נחפה על התנועה שלך. הפלוגה שלו יצאה, והתחילה לתקוף בעזרה שלנו. דרך אגב, אנחנו קיבלנו הספקה על פרדים. הייתה יחידת פרדים, יחידת הובלה, פלוגת הובלה על פרדים. הם הביאו לנו הספקה, הם גם הוציאו את הפצועים שלנו ואת הנפגעים שלנו, היו לנו כמה ביומיים שלושה האלה. וזאב נתקע עם הפלוגה, הם לא הצליחו להתקדם. ויצאנו ליום. בשלב מסוים
הוא הודיע לי ש... אני בכלל הייתי התחנת מבחינת קשר, תחנת המעבר בינו ובין הגדוד, כי לא היה, היה מיסוך ולא היה קשר טוב בינו ובין בין גנדי, אז כל מה, ש, כל מה שהוא רצה מהגדוד עבר דרכי, ואני הייתי תחנת ביניים, מה שנקרא. ממסר. תחנת ממסר, כן, תחנת ממסר נקרא לזה. בקיצור, שלחתי לו תחמושת, שלחתי לו ציוד חבישה, והחטיבה התחילה להזרים תגבורות מכל הבא ליד, מגדוד 13 של גנדי, הגיע קורס המקים של החטיבה, והכל הלך והצטבר שמה מאחורי הפלוגה של זאב. אבל העסק לא זז. בשלב מסוים אפילו זאב אמר לי, תשמע, יורים עלינו, זאת אומרת המרגמות יורות עלינו. וזה כבר היה היום הרביעי שאנחנו במוטילה, הפלוגה שלי במוטילה. ואז החליט צהל או מי שהחליט להכניס מטוסים. אבל היות וזה שטח מפורז, אז אסור להם לראות, רק שיעשו יעפים מפחידים. הם נכנסו לשני מטוסים ברעש נוראי, נכנסו ליעף ראשון, ואני שומע פצצות מרגימה. אני מתקשר לממה מרגמות שלנו, ואני אומר לו, אתה לא יודע שכשמטוסים צוללים אסור לראות במרגמות? המטוסים יכולים להיפגע מזה. זה הוראות ביטחון מספר אחד. הוא אומר לי שיחשבו שהמטוסים מטילים פצצות. מזלנו שזה לא פגע במטוס. ביעף השני, מטוס אחד הרביץ צרור בריא כזה, ארוך, יפה, לתוך הצלעים האלה, וכל הסורים האלה קמו והתחילו לברוח. ואז כל מה שהצטבר שם מהחטיבה, בקולות הרוסיים של ההסתערות, הסתערו על על המוצב בעקבות הפלוגה של זאב ושחררו אותו, השתלטו עליו. ואני עומד למעלה ואני רואה, אני לא יודע, לפחות 200 אם לא יותר סורים בנסיגה. והם נסוגים למטה לכיוון השפך, החיבור של הירדן עם הכנרת, שם אפשר לעבור. אז אני אומר לגנדי, גנדי, זה הזדמנות לדפוק אותם בדרך. אז הוא אומר לי, זה אי אפשר כי זה שטח מפורז. בקיצור, כך נכבשה הדמות על ידי כוחותינו. אנחנו יצאנו מהעניין הזה עם 40 הרוגים, 39 הרוגים. הרוב הגדול כמובן בפלוגה של זאב, כמה מהפלוגה שלי. ואחר כך התחילה נהירה של הפקת לקחים. קודם כל הייתה ועדת חקירה. ודרך אגב, מי זה היה החיילים האלה של גולני? אלה היו חבר'ה שאנחנו היינו יוצאים איתם לאימונים עם פנקס ועיפרון, שכל
הפקודה שאנחנו נותנים להם בעברית תרשמו ביידיש מה זה, או בשפה שלהם, כן? והפלוגה שלי הייתה הרבה יותר מאומנת מהפלוגה של זאב, כי היא הייתה הרבה יותר ותיקה. וכולם עולים חדשים, או לפחות 90% עולים חדשים. וחוץ מוועדת החקירה הגיעו כל מיני משלחות מכל מיני יחידות, שלא לדבר על, אפילו בן גוריון היה שם, ובמקום נתן לזאב את דרגת הסרן שלו. אנחנו, זאב ואני, התחלפנו, כל פעם מישהו אחר היה מסביר לאורחים מה קרה שם. אז כשבן גוריון היה, בדיוק זאב היה, כי גם אני הייתי אז עוד סגן. אז זאב קיבל את הסרן, ומשום מה, הקרב הזה, המלחמה הזאת, הקרב הזה בעצם, נחשב בהיסטוריה של צה"ל כאיזשהו כישלון גדול. ואני לא מבין למה. אין לזה שום הצדקה. קודם כל, אחד הדברים שאפשר לציין, אף אחד לא נסוג, אף אחד לא הסתלק, אף אחד לא ברח. כולם נלחמו, כולם הפעילו את הנשק וירו וניסו לפגוע ובטח פגעו גם, כן? ואצלנו בפלוגה שלי, למרות שהיא חטפה כמה וכמה התקפות סוריות במהלך הימים האלה עד שתקפו אותם, כולם החזיקו מעמד, כולם לחמו כמו שצריך, גם אם הפקודות בחלקם היו ביידיש. גם זאב דיבר איתי ביידיש בקשר, כן? זאת אומרת, הוא דיבר אליי, לא איתי, הוא דיבר אליי ביידיש, ואמרתי לו, תשמע, אני מדבר איתי עברית, אני לא מבין את זה. ולחמו מצוין. אז נכון, שני דברים נכון, שלמעשה שום דבר לא זז עד שבאו המטוסים, זה נכון, למרות שכמעט כל החטיבה הייתה שם. דבר שני, היה המון נפגעים, אבל זה לא, אין הצדקה לחשוב את זה למי יודע איזה כישלון. בעקבות זה קמה יחידה 101. החליטו שצריך לבנות את צה"ל מחדש. זה הייתה, אחרי השחרורים הגדולים של מלחמת העצמאות והקליטה הגדולה של העולים, זה הייתה תקופת השפל הכי גדולה של צה"ל. ואז התחילו להקים את 101 ואת זה, את הצנחנים, ולהתחיל לבנות יחידות ישראליות ולא של עולים. אבל לדעתי הלוחמים האלה מגיע להם כל הכבוד, כל הכבוד. והייתה בעיה, יש לי חוברת שזאב כתב על אותו קרב. הוא בעצמו נפצע. נפצע ולא היה מוכן לעזוב. הוא כתב אותה בבית חולים. והוא מתאר שם את מה שהיה. הם לא נסוגו. מפעם לפעם קצת התקדמו בתוך הסלעים. כל פעם התקדמו קצת. אבל לא יכלו לגמור את זה עד הסוף בגלל האש הסורית החזקה. והתברר שהיה שם כמה יחידות עילית סוריות. וזה לא היה כמה, אולי אפילו בלי מדים, כמה לוחמים וזה. היה שם הרבה מאוד ויחידות סוריות טובות. לא כולם היו למעלה, חלק היו גם יותר במדרון, כי לא היה מספיק מקום, אבל הם היו שם והיו מוכנים להחליף את מי שייפגע.
אני לדעתי גנדי היה מאוד לא בסדר בלחימה הזאת, כי המקום הכי קרוב שהוא היה זה בסירה בכנרת, שהוא בא בסירה בכנרת לראות מלמטה איך זה נראה בשביל לתכנן את הלחימה. וזה שבמטכ"ל נתנו לו קומפלימנטים, לזה לא הייתה הצדקה. ובסופו של דבר אני שמעתי שהוא בעצמו אמר, הוא התבטא באיזו הזדמנות ואמר, כל אחד באיזשהו מקום מאבד את המכנסיים, אצלי זה קרה במוטילה. ואז ששמעתי את זה, סלחתי לו. מה? הייתה נפילת מתח של החשמל. כן. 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 אנחנו על שעתיים ועשר דקות. אוקיי. אני רץ. תכף, נתחיל. אני רוצה לשאול אותך עכשיו. זה קיבל לי את המחשב, נו? כן. כן. בוא נתקדם. אני רוצה עכשיו שנעשה, אנחנו סיימנו את מלחמת העצמאות וגם את קרב מוטילה, שהוא קרב חשוב. לא כל יום יש לנו הזדמנות לראיין. אין לנו חשמל. אני מקווה שזה לא קשור ב... כמה אבני דרך בהמשך, זה 1950, ואתה נשאר בצבא. לא, אני השתחררתי. אחרי? אחרי המוטילה. כן. שוב השתחררתי. כן, כי המשק לא נתן לי להמשיך להיות בצבא. אז כמה זמן בעצם היה הפרק הזה? 3 שנים. אוקיי, ואתה חוזר למשק לעבוד כקיבוצניק מן המניין? כן. אתה כבר נשוי? כבר? נשוי, התחתנתם? כן, כן. אוקיי, אני רוצה לשאול, אז עכשיו, מבחינת מילואים, אתה נשאר קשור לגולני במילואים? לא, אני במילואים שייך לאזור, להגנה המרחבית. אוקיי. וב-56 יש לך, מה קורה איתך ב... רגע, סליחה. מה? אני בהגנה המרחבית, אבל לוקחים אותי לחטיבה 16, הירושלמית. כי האזור שלנו, המרחב שלנו שייך לירושלים. אוקיי. המרחב של צורעה. כן. אני, כמו שאמרתי לך, חזרתי ב-50, בסוף 50, לצבא. רגע, אני אפתח אולי את החלון, לפחות שיהיה לנו אוויר. אפשר לפתוח גם את הדלת ההיא אולי. זה עושה לנו רעש. כן. לא, לא, עזוב, את זה אל תפתח. זה לא? לא. אוקיי. אז רגע, אתה אומר החטיבה המרחבית, החטיבה הירושלמית, זאת עם הסמל, יש להם סמל עד היום, אז... עם הציור של החומה הירושלמית, כן, עם כן. אריה. כן, כן, כן. אני שנה בגולני, והקיבוץ רצה, בשנה הזאת אני מגיע הביתה, הבת שלנו היא הבת הראשונה בקיבוץ. ואני מגיע הביתה כל 3 שבועות, משהו כזה, אם יש לי מזל. אז דרשו ממני להתקרב, אז העבירו אותי למטכ"ל. הייתי שנה במטכ"ל, במבצעים, ואז דרשו ממני עוד להתקרב, ואז קיבלתי את התפקיד של מפקד הגוש. זה מה שהיום מפקד נפה במרחב, מפקד הגוש. אז אני הייתי, מה שהיום אלוף משנה, אני הייתי סרן, עשיתי כמעט את אותו הדבר. וזה היה שנה שלישית, ואז כבר השתחררתי לגמרי. במילואים, אז הייתי בגוש, זאת אומרת בהגנה המרחבית, אבל לקחו אותי לחטיבה, ואני הקמתי את יחידת הסיור של חטיבה 16, פלוגת הסיור,
כשכבר נכנסנו לתהליך של ההכנות למבצע קדש. ובמבצע קדש אני מפקד יחידת הסיור החטיבתית של 16, של חטיבה 16 הירושלמית. ואחרי זה חזרתי שוב לצבא. אז רגע, אז ב-56, אז לקראת המבצע, אז לחטיבה 16 יש תפקיד בכל תרגיל ההטייה מזרחה? חטיבה 16, עד כמה שאני זוכר, אין לה את התפקידים של הטייה מזרחה, משום שההטייה מזרחה התרכזה בעיקר באזור בית שאן. אוקיי. כן? התפקיד שלנו היה להגן על ירושלים וסביבתה. ובזמן קדש היו בעיות בירושלים? לא. לא. לא היו. אז אתה חוזר לצבא אחרי קדש? כן. לאיזה תפקיד עכשיו? אתה כבר ילד גדול. תן לזכור. אחרי קדש חזרתי לצבא. זה לגולני? לא, לא. זה כבר לא תפקיד קרבי. לא. חזר... בוא... אני רץ. לאיזה תפקיד אתה... אני למעשה, עד כמה שאני זוכר, אני חוזר לצבא להדריך בקורס מ"פים. אני עשיתי במילואים קורס מג"דים. הייתי במילואים. קורס מג"דים. ואני חוזר לצבא, אני מדריך בקורס מ"פים. וכמה זמן עכשיו אתה נשאר בצבא? עד שאני משתחרר. מתי? שירות... 76. אוקיי, אז בסדר, אז בוא נדבר, אז מה קורה בשנים האלה בצבא? זה שנים משמעותיות, זה כל השנים של... אבל באיזה חיל אתה... זה קורס מ"פים. זה כללי של הצבא? זה, כן, זה נקרא פהד, פיקוד הדרכה. אוקיי. אז קראו לזה פיקוד הדרכה. אוקיי. כמה זמן? פהד. אתה נשאר בתפקיד הזה כל הזמן? לא. לא, לא, לא. אני מדריך, וואלה. כן, אני מדריך בקורס מ"פים. שנות ה-60, אני אתן לך, איפה... משם אני עובר למטכ"ל. כן. לאגם מבצעים. באגם מבצעים אני אחראי על פיקוד צפון, זאת אומרת זירת צפון. כן. זה הזירה שלי ועל הקישור בין המטכ"ל לחיל אוויר. אז רגע, זה השנים. של הקרבות על המים. נכון, נכון, נכון. כל כך משמעותית מאוד. רבי! כן! יש לך חשמל? לא! אתה יודע למה אני צוחק? למה? הייתה תקרית עם הסורים. באזור השפך, באזור אלמגור, חילופי אש. והייתה בעיה לכוח שלנו, זאת אומרת ליחידות הצבא, להתקרב, כי לא היה להם שום מיגון. ואמרו לי שלא רחוק יש שם יחידות של משמר הגבול, עם משוריינים. אז אמרתי למפקד הכוח הצבאי, תיגש למגב ותיקח מהם את המשוריינים. וככה הם עשו, וככה הם פעלו, ואחר כך שמעתי ששר המשטרה התלונן לפני שר הביטחון. על זה שאני חרגתי מסמכותי והפקעתי ממשמר הגבול את המשוריינים שלהם. אבל יצחק שהיה ראש האגף שלי, המפקד שלי,
שמר עליי. הוא שמר עליי פעמיים, גם בעניין הזה וגם הייתה לנו פעם בעיה. אמרתי שאני הייתי קשור את התאום עם חיל אוויר, והייתה לנו שם בעיה של הטסה של בן גוריון, שהמטוס לא הגיע, ניסו להאשים אותי שזה אחריותי, שהמטוס לא הגיע לקחת את בן גוריון. בסוף התברר שאנחנו היינו בסדר גמור, ומי שהיה לא בסדר זה הקצין התורן של חיל אוויר. אבל... סליחה שנייה. כן. יש לי איזו שאלה. היות והיית באותה תקופה בגולני ובאזור הצפון, אתה מכיר את הסיפור של קרב נוקב? אני מכיר את קרב נוקב, אני אפילו הרציתי על זה ויש לי חומר על זה, אבל אני לא הייתי בגולני. אני ב... מתי? ב-57-8, מה? אין לך שום קשר לקרב הזה. נוקב זה 68, לא? לא, הקרב הזה, אם אני לא טועה, זה היה בזמן שאני הייתי באגם מבצעים, במטכ"ל. אם אני לא טועה. ואז גם היו המון המון פעילויות מעבר לגבול של סיורים שעשינו מעבר לגבול, כולל מעברות ירדן, שאנחנו היינו מפקחים על זה, או שהייתי נוסע לפיקוד צפון לנצרת, או שמהמטכ"ל היינו מפקחים על זה. כל שנות ה-60 אתה בעצם במטכ"ל. לא. אני ב-61 בפום. אוקיי. ואני עברתי קורס מפקדי קומנדו בתל נוף. ואני בפום, ואני חושב שמהמטכ"ל, אני למטכ"ל כבר באתי אחרי פום. של שנה. מי היה רמטכ"ל? פיקוד ומטה. לסקוב היה או צ'רה? מי היה רמטכ"ל? צ'רה. צ'רה זה 63-64. אני חושב... לא, עד 64 הוא היה. 64 נכנס רבין. אני חושב... כשרבין היה רמטכ"ל... בטח, הוא הרי מינה אותי למגד של גדוד 12 בגולני. רבין? כן. אז זה כבר 64. כן, יש לי את המכתב מינוי שלו, עם החתימה שלו. אבל בתקופה של צ'רה, איפה אתה? 61, 2, 3? במטכ"ל. וזה התיאום עם חיל אוויר. ופיקוד צפון, וזירת צפון. כן. וראש המחלקה שלי אז הוא אלעד. אלעד פלד. ורפול הבוס שלי. אז עכשיו בוא נדבר, אז רגע, אתה חוזר לגולני כמגד ב-64? כן, אחרי קורס, אחרי שאני מ"פ בקורס קצינים. תגיד לי, אז גולני... בבה"ד 1. כן, אבל גולני של שנות ה-60, כן. האלה זה... גם אז, זה קור ההיתוך של החברה הישראלית, מבחינת האוכלוסייה. מה? ספר על זה קצת, על המפגש, על האופי של היחידה הזו, של גולני. גולני נחשבה באותו זמן למשהו פחות מהצנחנים. כן. אבל... מבחינת הצנחנים אגב זה לא השתנה לעולם. הם לא... זה לא שינוי דעתם אף פעם. אוקיי. כי אני חושב שאלה היו שתי החטיבות הסדירות היחידות. עד שהקימו את גבעתי ב-83 בוודאי. כן. אבל היה חומר טוב. מה שלי הפריע מאוד זה הטרטורים. זה מאוד הפריע לי. זה בעיה, זה בעיה, משום שבעלי דרגות אחרות, זאת אומרת מקים וסמלים, ואפילו ממ"מים, אין להם סמכות שיפוט. השופט הוא מ"פ מינימום.
ואלה, מקים, סמלים וממ"מים, הם בקשר ישיר עם החיילים. יום-יום. וכשקורה משהו משמעתי, או פגיעה במפקד, או דברים מהסוג הזה, הם אין להם סמכות להטיל עונשים. הם לא יכולים לשפוט ולא לתת עונש. אז מה הוא עושה? הוא מטרטר. חוץ מזה שמתחילים ליצור, כן המפקד, כולם במקלה וכל מיני דברים כאלה שפיתחו בשביל לשמור על הדיסטנס ועל הכבוד ועל הזה, הטענה שלי הייתה, אתה צריך כל הזמן לחשוב על דבר אחד, על מלחמה. איך מתנהגים במלחמה? ובמלחמה חייו של המפקד והצלחתו של המפקד תלויה במה שהחייל עושה, באיך שהוא עושה ובתרומה שלו ובמאמץ שלו. אז אתה צריך לבנות חייל שגם מצד אחד יהיה מאומן היטב, מאומן בתחום הטכני, כושר הגופני והתודעה, כן, ויגאל אלון אמר, הקרב הוא שילוב של אש, תנועה ותודעה. ואצלי החינוך התודעתי היה לא פחות חשוב מהחינוך, מההכשרה הצבאית, הטכנית, איך להפעיל נשק ואיך להתנהג בשדה. וגיוס הרצון וההבנה של החייל, איך, למה אנחנו בכלל נלחמים ומה המטרה שלנו ובשביל מה אנחנו קיימים. אז המפקד צריך לא לטרטר ולא להשפיל ולא לדכא ולא להוציא את החשק, אלא בדיוק הפוך. ואתה נתקל בחיילים לא ממושמעים, אתה נתקל בחיילים שכמה שאתה מנסה להסביר להם זה לא נכנס, וכל מיני פורקי עול וכאלה. ולכן המפקד הזוטר נמצא, כמו שאומרים, בין הטיפש והסדין. וזה מה שהצמיח את כל העניין הזה, וזה הייתה לי מלחמה בלתי פוסקת. אתה רוצה לשים את הכוס, שאיך תוכל לדבר עם הידיים? אז היו נפקדויות והתאבדויות? לא, לא בזמני. לא היו? לא. לא היו התאבדויות? אני לא, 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 לא. הגדוד שלי נכנס למלחמת ששת הימים. ממש, אני עזבתי את הגדוד חצי שנה לפני מלחמת ששת הימים. כן. ונעשיתי סגן מפקד מרחב תל חי. קיבלתי תפקיד של סגן מפקד גוש תל חי. כן. מרחב תל חי. אבל, אז רגע, אני רוצה לשאול אותך על העניין הזה של, של ההתעללויות. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא לחברה? מאיפה זה בא לעולם? ניסיתי לומר לך. זה בא משני דברים. מדבר אחד, שהמפקד הנמוך, ממקף, סמל, ממם, אין להם שום אמצעי עקיפה חוקיים. מצד אחד, כן? ומצד שני, מחוסר הבנה, מחוסר הבנה מספקת למה בעצם תפקידו. כן? אני את כל הדברים האלה שאני אומר לכם עכשיו, אני פרסמתי בספר. כן, אני יכול לראות לך את הספר. אני אשמח מאוד. שנקרא חייל בגוף וברוח.
ושם יש גם פרקים שעוסקים בלחימה ויש פרקים שעוסקים בתודעה. יש לך העתק לתולדות ישראל? יש לי העתק לתולדות ישראל. אז הטרטורים האלה ו למשל, זה כבר לא בזמני, אבל הזכויות יתר של פלוגות ותיקות, זה טמטום בלתי רגיל. מה, במלחמה הכדור יודע להבדיל בין חייל ותיק וחייל חדש? אז מה זה הזכויות יתר של... אין לו שום זכות יתר. ובמה מתבטא זכות היתר? מי שפחות ותיק ממך מרגיש דפוק. מה זאת אומרת דברים שהוא עושה והוא כבר לא עושה? איזה מין דבר זה? גם המחת שלמה אלטון גם כן נלחם מאוד בנושא הזה של הטרטורים. אני מאוד שמח שהעלית את הנושא הזה ברעיון הזה. כי אז אחד הדברים שאני עשיתי, למשל, אתה יודע שכיתה, כיתה היא, יש לה שלוש חוליות, חוליית מקלע ושני חוליות, שתי חוליות לוחמים. אז אני קבעתי שצריך בכיתה שהחוליות האלה תהיינה קבועות. שהשלושה האלה שהם בחוליה, או הארבעה שהם בחוליה, הם יודעים שהם נלחמים יחד. ובכל התרגילים ובכל האימונים הם עבדו יחד. וכששניים מלפנים ואחד מאחור, אז השניים מלפנים יודעים שזה מאחור לא יפגע בהם. והם פועלים יחד ומתאמים יחד את העבודה שלהם, משום ש בסופו של דבר הם צריכים לבצע את המשימה ולצאת חיים. ואחד תלוי בשני. אם אחד מפשל, הוא מסכן את השני. אותו דבר מפקדים. מפקד בין היתר חייב לתת דוגמה אישית. והדוגמה האישית היא בזה שהוא קודם כל החייל הכי טוב, מבחינת חיילות. ודבר שני, כשאתה יוצא לאימונים, עם חגור, החיילים עם חגור ועם כסדה, אז אתה אל תסתובב לי עם ברט ועם משרוקית או משהו כזה, אני יודע מה. אתה יוצא עם החגור ועם הכסדה ועושה בדיוק כמוהם מה שאתה אומר להם, אתה עושה גם. אחר כך המציאו איזה מין דבר שנקרא אימון נוסף. זה גם כן היה במידה מסוימת סוג של עונש. שאחרי האימונים היו לוקחים, אני יודע אם קראו לזה אימון נוסף או תרגול נוסף, תרגול נוסף, כן? קדר, קידום דרך הרגליים, קדר, שזה מתקופה אחרת, התקופה כן, יותר, לא? תרגול נוסף, זה היה בעצם עונש. והיו לוקחים אותם ומטרטרים אותם וזה וזה. אני אמרתי להם, רבותיי, מה זה תרגול נוסף? אם יחידה שמתאמנת לא מגיעה לרמה הנדרשת שהמפקד הציב לעצמו והוא מחליט שצריך תרגול נוסף, אז קודם כל שהתרגול הנוסף יהיה באותו תחום שלא עשו אותו נכון או לא עשו אותו מספיק. דבר שני, כשאתה עושה תרגול נוסף, תהיה גם אתה בפנים. תתרגל איתם. ואז כל הרעיון של עונש נופל, כי הוא לא יריץ את עצמו יחד עם האחרים, כי אותם הוא רוצה לטרטר. תגיד, גבי, זה שאתה אומר את הדברים האלה, זה בגלל שאתה פלמחניק? כי אצלכם זה לא היה ככה. אצלנו היו מקרים בודדים של חוסר משמעת, בודדים. כן, אבל לא היו התעללויות. בטח שלא, בטח שלא.
תראה, זה לא רק, זה לא רק בגלל זה שאני פלמחניק, ואני מכיר ספירה אחרת של, של יחסים בין אישיים בתוך היחידה, אלא זה גם פרי חשיבה. כן, היות ואני הדרכתי המון, גם חיילים וגם מפקדים, קצינים וממפאים, אני השקלתי המון מחשבה בנושא הזה של הכשרת הלוחם. וכשאתה עוסק, כמו שאמרתי, בתחום התודעתי, כמו שאתה עוסק בתחום ה... למשל, ישנו הנושא, אני אומר, חייל הוא ידע טכני, כושר גופני ותודעה. בעניין הכושר הגופני, ישנו ספר שנקרא זעקת הקרב. נתקלת בו. זה ממלחמת העולם השנייה, תיאור של יחידת מרינס בלחימה במזרח הרחוק. זעקת הקרב, זאת אומרת, זה זעקת ההסתערות. הוא כביכול היה צריך להיות שיר הלל ליחידת המרינס. אני קורא אותו, ואני חושב שזה ספר אנטי-מלחמתי ממדרגה ראשונה. יש שם למשל תיאור שהיה להם מסע של 250 קילומטר באימונים. מסע של 250 קילומטר שהרוב נפלו בדרך. אתה לא יכול להגיע לדבר כזה. אתה מוכרח להתחיל מחמישה קילומטר ולבנות את הכושר לאט לאט ולהגיע ל-250 אם אתה עושה את זה, שכולם יגיעו. אחרת מה עשית? אתה לא הכשרת לוחמים, אתה הרגת אותם. אז בעניין הכושר הגופני זה לא שמפעם לפעם עושים יום ספורט או עושים, אני יודע מה, אימונים כאלה או אחרים. את הכושר הגופני צריך לבנות לאט לאט ובהתמדה, כל הזמן, ולשמור אותו כשר מבחינה גופנית. אותו דבר גם, הנה למשל, כבר בתור משוחרר, בתור מילואים, הוזמנתי הרבה פעמים להרצות על מורשת קרב ביחידות. אני דרשתי שכאשר יחידה נקראת להרצאה, שיהיו שם כל המפקדים. אני לא מוכן להרצות ליחידה שהמפקדים לא שם. כששאלו אותי למה, אמרתי להם, תשמעו, משלוש סיבות. סיבה ראשונה, אני לא רוצה להיות השוטר ששומר על סדר. הסיבה השנייה, משום שטוב שהמפקדים ישמעו כי הם לא יודעים. והכי חשוב, שלא ישימו את החיילים וילכו המפקדים מי יודע מה לעשות, ושחיילים ירגישו שכאילו שמו אותם בעונש. הרצאה זה לא עונש, הרצאה על מורשת קרב זה בניין התודעה של החייל, והוא צריך לדעת שגם המפקד שלו שם וגם המפקד שלו לוקח חלק. ההרגשה הזאת של מה אותנו מאנשים לשמוע הרצאה והם הלכו שם המפקדים, מי יודע מה הם עושים, זה אף פעם לא הסכמתי. אז... אז בוא נתקדם, זה היה פרק חשוב מאוד. אז אולי קצת פלמח ו... כן, לא, אז... כן. אז רק נראה מה שיש לנו לו. לגבי, איפה אתה נמצא במלחמת ששת הימים? בששת הימים אני בחטיבה 3. חטיבת מילואים 3 של החמה ברמת הגולן. באזור של גשר בנות יעקב. אז סגרת מעגל עם חכה ועם הצפון. כן. בערך. אני, מה שנקרא אז ראש מטה ב
בתקן ישנו סגן מפקד חטיבה שהוא איש מילואים, ויש סגן מפקד חטיבה סדיר שהוא נקרא ראש מטה. אז אני בששת הימים ראש המטה של החטיבה הזאת, שלחמה גם בצפון הכינרת וגם באזור גשר בנות יעקב, חטיבת מילואים. זה בששת הימים, ואחר כך אנחנו עולים למעלה, לאזור קונטרה. ואחר כך אנחנו בכלל מחזיקים את כל הרמה. מפקדת חטיבה שיושבת בקונטרה ומחזיקה את כל הרמה. זה לא הוגדה כמו היום. ואנחנו מהחרמון ועד אל חמה. ואתה נשאר בצבא עד 71. אני במרחב תל חי מ-66, כן? וברמת הגולן, סגן מפקד המרחב ברמת הגולן עד 68. ב-68 אני נשלח לאתיופיה לבנות להם את הצבא שם, לארגן להם, אני שם לא רשמית, אבל למעשה אני סגן מפקד בית הספר המרכזי של כוחות היבשה באתיופיה, אנחנו שם 4 שנים. כשאני חוזר, אני במטכ"ל, עשיתי מחקר גדול. אני בהתחלה במטכ"ל במודיעין עוסק בכל חומר השלל. תשמע, המצרי. בוא נעצור פה, נעשה... שנייה, שאלה אחת לפני שרוצים. בבקשה. רק, כל הזמן הזה אתה חבר קיבוץ? לא. בגיוס השלישי שלי אנחנו עוזבים את הקיבוץ, כי הקיבוץ לא הרשה לי לצאת לצבא. 58. תראה, מכיוון שזה... הקיבוץ לא הסכים שאני אלך לצבא. אני שוקל את זה שאולי נעשה עוד פרק אחד, פרק השלמות, כי בכל פרק הזה יש פה סיפור לתולדות ישראל, אתיופיה, ובטח יש משהו במלחמת יום כיפור, וששת הימים, אז כי נכון לעכשיו אנחנו כבר יותר משעתיים וחצי, נעצור פה ונראה, אולי נעשה עוד... רגע, אני רוצה עוד תמונה. עוד. אלה, תפסיק להיכנסי לפורים. עוד? אתה תיכנס להיסטוריה. בטח. זה... הפוקוס הוא בידני בטאץ'. פנטסטי.